אני אדבר איתך. אתם יודעים מה אני אוהב בקרבות? במשחק שלנו? בכל המשחקים שלנו? אתה עושה את התור שלך ואז יש לך זמן ללכת להכין לעצמך אוכל. זה לא אמור להיות ככה. אם יש לך בעיה עם זה, אני מבטיח, אני אגדיל את ארסנל לחדשי הזימון שלי, ואז תוכל אפילו לבשל אותם. אני רוצה לומר שאני מכיר משחקים שגם שיחקתי בהם, שמי שיש לו 8 סמונס על המפה עושה את התואר הכי מהיר. אני מאוד מסכים עם זה, כחובה או כהקש מהמצב? אני עדיין זוכר את המקרה ההוא שאני הלכתי, חזרתי, התקלחתי, חזרתי, ועברו 45 דקות, אבל התור שלי עדיין לא הגיע. אה, כן. זה עצוב. זה קרה. 45 דקות? אני חושב שאנחנו צריכים לעשות הרבה יותר גלגולים בבולט, ולבחור מראש את הפעולות שלנו. לא, זה פשוט גם איראן וגם אני עשינו סאמן. כן. זה? כן, אבל סאמן זה לא קרב בעיה. סאמנינג שלא כלל את הדמויות, זה היה קרב רק בין הדמויות, הסאמן שלי מול הסאמן שלו. לכן, אם אנחנו הולכים לעשות עוד באטל רויאל, אני אבקש מראש בלי סאמנרס, כי זה פשוט מעיט המשחק נורא. וגם... בלי להתחבא מתחת לרצפה ולהישאר את הקוש. וגם... זה משהו שצריך להיות סטנדרטי אצל כל אחד למען האמת, זה פשוט כל פעם שבקרב תחשבו מה התור הבא שלכם הולך להיות ותמשיכו לעקוב אחרי הקרב ותראו איך הפעולות של אנשים אחרים משנים קצת את התכנון שלכם, אבל ברגע שהתחלתם לתכנן כל תור לא אמור לשנות הרבה, וכך שאתם מגיעים לתור שלכם עדיין צריכים לתכנן תוכנית אולי כמה שניות ואז שלכם תוכנית מושלמת. אני רוצה לומר, הדמויות שלנו גם ככה בקשר טלפתי. לכתוב אחד לשני זה דבר הגיוני של מעבירות הודעות באמצע קרב. ואני רוצה להוסיף למה שרן אמר, תמיד תכין לתוכנית ב' ואפילו לתוכנית ג' אם צריך, כי אנחנו רגילים לרוס. לא, אתה לא מכין תוכנית ב' וג' אתה מכין פלואו צ'ארט עם כל האפשרויות. אני אגיד לך מה, אז זה גורם לחשוב על המשחק הנהדר שנקרא The Stars Are Right. זה משחק של, משחק Lovecraft מסטיב ג'קסון, והקטע בו שאתה מנסה לזמן את ה-old ones ואתה מנסה, ואתה יש לך לוח שמורכב מעריכים של כל עריך הוא סוג של גורם שמימי, אז אתה כל הזמן מנסה להזיז את הלוח, לדחוף דברים, לשנות מיקומים ולהזיז דברים כדי למצוא את הסידור שמתאים לך, אז כל פעם שאתה מתכנן משהו מישהו הורס לך את זה, אבל עדיין אתה חייב לתכנן כמה תורות קדימה, אבל כל תור מישהו מזיז משהו, אז זה תרגיל נהדר ולחשוב קדימה. כן, האמת הזכרת לי עכשיו איזשהו משחק, אני לא זוכר איך קוראים לו, וואי, אבל אני זוכר שפעם ראיתי אותו ושקלתי אם לקנות אותו או לא. זה... אם אתה רוצים לבוא לשחק אצלי מתישהו. מה זה? אם אתה רוצים לבוא לשחק אצלי מתישהו. איך קוראים למשחק הזה? The Stars Are Right. אתם רוצים שאני ישנן ריקרנייט, או אתם רוצים כל פעם שמישהו מת ללכת להביא רווי במקום? בינתיים יש לנו רווי פיים מוכן, אז לא להשקיע בריקרנייט. זה שאלה מצוינת של איך אתם רוצים לעשות את זה עכשיו כשאין לכם קלריק. העניין הוא שזה יכול להיות ההוכחה של קיירו לכך שזה לא מעט השלט, וזה באמת קללה שהביאו לו בגלל שהוא יישאר טיפנינג אחרי שיש לנו אסלו ריקרנייט. אני לא חושב שאם עושים לו ריקרנייט הוא יהיה טיפנינג. לא, אני צוחק, כי זה שחר, יצא לו הקוביות בצורה מושלמת לטיפנינג. למה לפתוח לי פה, אבל למה? מה לפתוח? אנחנו יכולים. עכשיו כל הגלגולים שלי הוא אחד. ומה אם פתאום יצא לך יואנטי? פתאום תגדל בכמות ההגנה שלך בדברים. הוא יכול לדבר. לאלון יש בעיה תקניות. מה? לאלון יש בעיות טכניות. כן, לכן אנחנו מחכים כרגע.
באותו זמן בוא נדבר על משהו שמעניין אותי. כשאתם יוצאים לעיר וכשאתם חוזרים מהעיר, איך אתם עושים את זה? Usually portable hole. רגע, אז אתה רוצה להגיד... אני אתגר את זה ככה. כן. כל דבר שהוא דמוי מסורתית, מה שעשינו עד עכשיו, כן? כל דבר שהוא איזשהו סוג של extra plane עובר להחזקתו של נגיד צל. כולם נכנסים לפורטבל הול שצל מחזיק, וצל יוצא לריצה במבוך, בדרך כלל עם תוספות של קסמים שיגרמו לזה לעבור יותר מהר ובבטחה. או הייס, לדוגמה. אז פשוט מריצים אותו דרך כל המבוך בלי להשתמש בשערים בכלל. לא, יש לא, אנחנו משתמשים בשער של החלידה בדרך כלל, כי הוא מאוד זול ונגיש. בשער של? לא, אנחנו לא דיברנו על זה אף פעם, כי בדרך כלל רצתי את המבוך, כי אז אני צריך להתמודד עם הקללות של זה, של משהו, ויכול להשכרה למות כמו שקרה לך. נכון. אז טוב, בדרך כלל אמרנו שאני רץ את המבוך. ולכן אני... לפעמים אני לוקח קסם של ווטר ווק או דברים כאלה כדי לאפשר את זה. בקרוב יהיה לי... בלבל 6 לי יהיה טריק נחמד לעזור לה. אוקיי, אז עידן, תחשב לי בבקשה כמה מרחק אתה מסוגל לחסות בפול דאש במשך דקה. במשך דקה, אז הפליי זה 60. הפליי זה 60 כפול 3, כי יש עליו הייס. 180 כפול 10, 1800 פיט. ולא, צריך להוסיף איזה 60 כפול, עוד 600, 2400 פיט. אוקיי, בהנחה וצל צריך לחצות כל, נגיד, אוקיי. בוא נהיה קצת יותר נחמדים ונגיד, כרגע מדדתי את המפה שאנחנו בה כרגע, שהיא יחסית בגודל ממוצע לשל המפות פה, ולעבור אותה מפינה לפינה זה 900 פיט. אז אם אנחנו קצת נחמדים יותר ונגיד שזה רק 500, אז הוא יכול לחסות 5 קומות לפני שהוא גמור מהיפות וצריך לחכות. לא, הוא פשוט יורד לשליש מזה, זה הכל. כן, לא, לראונד אחד הוא עוצר יואל, כי האיס נגמר, הוא חייב לעצור. ואחר כך הוא פשוט עושה שני שליש ממה שהוא עושה קודם, כי אין לו אייס, אבל עדיין אייס. עד עכשיו הבאנו לו פעם אייס, השתמשתי בשני קאסטים של אייס על כל מעבר. אוקיי, אז מה שאני רוצה שאתם תשימו לב, כי יש לי יותר מדי, שאם אתם רוצים לעשות את זה שיש לכם אייס להשתמש בו כשאתם עושים את זה, ו... רוב הנחשים שלי היו הולכים על הטיעונים של צל, אני רוצה לומר. כל זה טוב ויפה עד לבל הבא של מידנאט. כי לבל הבא... אני רוצה... היא עושה walk through trees, ובזה נגמר הסיפור. זהו, יש הבדל, יש שני לחשים כאלו, תבדוק לאיזה אתה מתכוון מהם בדיוק. ואני רוצה לומר לך, אל תשכח, יש גם טריק נוסף. שאם אתה יש לנו איזה לחש דיביניישן שיכול לשים סנסור באזור, בוא נגיד איזה רמה 3 או 4 אם אני זוכר נכון, אפשר לעשות פשוט דיימנשן דור למעלה, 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 למעלה. שומעים אותי? כן. בקושי. טוב, זה יותר טוב מכלום. יש לך איכשהו להגביר את זה? בוא נבדוק. אני שומע אותך טוב. בוא נבדוק. בוא נראה. אני גם שומע אותו טוב. אוקיי, כן, טרנספורט ויה פלנטס, שזה שונה מטרי סטרייד, יפתור את הבעיה הזאת אם לא היו בעיות טלפורטציה בתוך השאלה אם זה מאפשר לזוז בתוך המבוא או שזה מונע רק לצאת ממנו. האם יכול לעבור עם זה לקומה הראשונה לדוגמה? איך שאני מפרש את זה, זה כל דבר שמשנה את המבנה של המבוך פשוט לא עובד, כל דבר שמנסה להזיז את האנשים מתוך המבוך החוצה או מחוץ למבוך פנימה לא עובד. אבל אני יכול לזוז בתוך המבוך? אבל אם למשל אתה...
לתמונה של הדרואידית. זהו, אבל אם למשל אתה מדבר על לעשות, למצוא עץ למטה, ואז לעשות טרנספורט ויה פלנטס לווילו ווד, יא, שור. ואז נשאר, יש לנו טלפורט זול של ענף, וצל ברגע עולה, יורד. רק שתי קומות, במקום... כל קומה שאנחנו נמצאים יהיה מקום שאני אשתול עץ ועשה לו enlarge plant קבוע או grow plant growth, אתה צריך לעשות לו plant growth, 8 שעות אתה מטיל והוא גדל מאוד דברים. אין לי בעיה כי יש לי תחנת טלפורטציה למטה. זה די להשקיע יום בלהניח דבר כזה. בסדר, אבל זה משהו שזה בדיוק איך שדרואידים עובדים, הם מגיעים, מגיעים את המקום והם ממשיכים הלאה. אתה אומר שתפתור את זה עם plant growth. כן. Plant growth, when cast about 8 hours in reach the land, all plants become enriched for 1 year, yield twice as much food as harvested. כן, אפשר לפרש את זה בתור בוא נגרום לדבר אחד לגדול להיות עץ קטן. מקסימום יש, מקסימום לצל יש מספיק כוח להרים עץ בוגר לתוך המבוך, ונוכל לחפור לו ולשים אדמה ולשתול. צל יכול הכל. זהו, למרות ש... זהו, אבל אם אתה רוצה לשתול בלוט, אם אתה רוצה לשתול בלוט ואז להפוך אותו לעץ, זה יותר מעט הלחת. זה מיקרופון ישן. אבל הוא פועל טוב יותר. כן? הוא יותר יציב, זה ניתן לך. כן, האיכות יותר לא טובה באותה רמה, אבל שומעים רציף. תראה, איפה שאנחנו נמצאים עם אנשי צפרדע? אוקיי, מעניין. יש עצים. פה, בביצה, יש שיחים יותר. בכל מקרה, יש לנו עצים שראינו בקומה 4 ו-5. אתה כנראה יכול לשתול פה עץ, זה מקום לא רע, יש פה הרבה nutrients, והרבה דברים שאפשר להאכיל את העצים. אבל אתה צריך להביא לפה עץ. אנחנו צריכים דבר ראשון לשתול עץ בקומה הראשונה. כן. ואפשר לעשות large ו... לא large, נו. Shrink? הפך מ-large. Reduce. Reduce ו-Add. זה לא פועל ככה. זה לא permanent, הלחש. בכל מקרה, אירן, כמה עולה עץ בוגר? היי. ואדמה לשתול אותו בקומה הראשונה? כי אנחנו עדיין למעלה, לא? מישהו פה... דבר ראשון, מידנייט עוד לא שם. אנחנו בעיר. לא, מידנייט עוד לא בנקודה שבה יכול להעתיד ללחש הזה. נכון. עדיין, לשתול העתיד בקומה הראשונה של טריל גדול. כן, אנחנו עושים דברים. אם יש לנו זה... ו... אנחנו צריכים לקנות דריף גלובס כדי שיהיה לו אור שמש ולהניח. דריף גלובס מייצר אור שמש? יש לי שאלה, אנחנו רוצים... אנחנו רוצים להציע חלופה לפונדק של משמו, ואז פשוט אנחנו נקבל כסף על מעבר בדרך העץ? מה? לא, אנחנו יכולים רק... אנחנו לא יכולים לצאת ולהיכנס מהמבוך, אילן, זה רק בתוך המבוך. אתה צריך דרואיד... יכול להטיל לחש בעוצמה שישית וזה מאוד יקר לחש עוצמה שישית לדרואיד. אפשר מהדריפטוב להטיל דיילייט פעם אחת ביום. תראה, מה שאני חושב לעשות זה לקחת... נו, אפשר לשלם... אוקיי, אילם, אילם, באמת. גם אלון וגם יואל כרגע מאוד חלשים, בואו נכבד את זה ונתן להם לדבר. יש לחש 2 של כהן, אני חושב אולי גם דרואיד... אש תמידית כזאת, על רובי. Continual flame, כן. צריך כמה כאלה לעץ, וזהו. בטוח שזה, כאילו, זה עובד ככה. זה לא מגיע לשים שם דריפט גלוב, לשלם למישהו, unskilled labor, כל יום אתה יורד, מטיל מזה daylight, חוזר למעלה. טוב, אני בטוח שאפשר למצוא לחש שעושה את זה, כאילו אייטם שעושה. דרואיד גרוב יעשה את זה, אבל יש לך שנה להטיל אותו? למה שנה דרואיד גרוב? שיהיה תמידי. זה 24 שעות. כן, אבל בשביל לשמור אותו תמידי צריך להטיל אותו כל יום. כן. לא, אין לי זמן בשביל הדבר.
אוקיי. האם כולם החזירו את הדרגות לאיפה שהן מצליחות להיות? האם כולם עדכנו את הדיספליי ניים שיהיה נכון? האם כולם עדכנו את הדיספליי ניים שיהיה נכון? לא. לא. אז זה גם זמן טוב. והאם כולם עדכנו long rest? לא. כן. אני לא זוכר. אני אעשה את זה. ליתר ביטחון. אני צריך להסיר את כל הציוד המיותר עד עכשיו. ביי חבר'ה, לצל היה חלום מוזר. חלום שהוא חייב להילחם בכם. כאילו היה לו תוכנית איך לקרוא לכולכם את הצורה. ואז החלום נגמר. גם בקיירו היה תחלום. הוא חולם על זה כל לילה. לשיר היה חלום על מישהו כחול גדול. אלון, תשים את הרווחים. בדיספליי ניים. אתם יותר רווחים בדיספליי ניים. כן, כי אני רואה וויזרד 1-0. You're wizard Harry. You're a hairy wizard. תסתכל, זה הבחור בתמונה. עם הגלימה של העיניים. יש לו הרבה שיער והוא קוסם. הוא קוסם, הוא קוסם, הוא קוסם. אוקיי, okay. כן. אם אתה שם שם את הרווח, תשים את הרווח לפני הסוגריים. גם ככה זה נראה מוזר. ביטור מידנייט, אני לא מכיר את הדרואידית, אבל אני אשמח לפגוש את הדרואיד. זה דיון בינה לבין שאר הקבוצה. אבל אני לא מכיר, לא יודע שהיא קיימת, אז יש לי לדון את זה. אני אניח שצל מחזיר את ה... קודם לו כבר 9 מונק פוינטס. כן, נדאג לזה עוד שנייה. אני גם מבקש מכל מי שיש לו שמשתמש כל מי שהוא תעברו על הקרקטר שיט שלכם ואם יש לכם נו תפתח לי את הדף דמות למה הוא לא פתח את הדף דמות ערן החלפת לי עשית איזושהי שינוי ואני לא יכול לגשת לאייקון של צל שנייה אם יש לכם בדף דמות ברול 20 attributes and abilities שאתם לא משתמשים בהם תמחקו אותם זה יותר נחמד לי בוא נראה דף דמות של צל לא אמור שום דבר להשתנות אני לא יכול כרגע לגעת בדמות עצמה שהיא צל הטוקן לא מגיב כן זוכר שהחלפת אותי למשהו בלתי נראה כן זה לא אמור להשפיע על זה זה עדיין same control תרענן את המשחק אני רענן רק שנייה, אני מחליף באמת לטוטל של 9-9 מונק יאללה, סוף סוף יש לנו דראו לחסל ואו, אני מתרגש לזה למה לחסל אותם? גם אני, כי קרו דברים מעניינים למה לחסל את הדראו? כי הם תקפו אותנו קודם אוקיי, זו סיבה אני מזכיר לכם שאם אתם רוצים בדרך למטה לתחקר את שאר הפתקנים ביונינג פורטל, אתם יכולים. סבבה. יאללה. בוא נתפקר את השאל. נכון? זה אינבסטיגיישן. אינבסטיגיישן או אינסייט? רזוויישן? רגע, אני נראה למידה. יכולים למצוא דף שמכתב אהבה שהופץ על ידי כל אין וארבע. התחלה טובה. אתם יכולים גם לבטל את ה-Whisper Only. זה גם מומלץ. זה גם מומלץ. אני כבר לא ויתרתי את זה, ביטלתי. לוותר זה שם. Never Whisper, בום. אוקיי, אז אברוס יכול לשלוף מהסיקרט. זה נשמע כמו חפץ מטורף, כאילו חפץ שאני רוצה להיות הבעלים שלו. הוא עובד הפוך מ-Whisper? נבר וויסטר נשמע כמו להב רעיל שמשתק לך את הלשון כן אה? זה נשמע כאילו הוא עובד הפוך מוויסטר אם אתה זורק אותו על מישהו אז המישהו עצמו עושה טלפורט אליך או שזה נשק זה גם נפלא יכול להיות מגניב זה יכול להיות מגניב זה מה שדירק היה צריך נגד אפוס או שזה נשק שעושה ממש הרבה רעש כשהוא מניפים אותו נכון, דירק צריך לזכור שהוא צריך לפגוע אלון, תשלוף קלף חלש אבל יואל מה? תשלוף קלף קלף, אוקיי כן, מה? אינבסטיגיישן?
investigation או insight. דרו קארד. וזרוק על המוח. אבל בלי I have my new thing, נכון? נכון. סבבה. אוקיי. The Guild of Many Eyes, a thieves guild that was driven from Waterdeep long ago, still lurks in the Undermountain, waiting and scheming to win back power in the city. These villains make the sewers unsafe for honest folk to venture into. They have recently taken over Skullport, a subterranean town connected to Undermountain. אני חושב שיש כבר תוכניות נגד הדברים האלו. יש כבר מקום לחקור. אין לנו בעיה ללכת לעשות את זה בעצמנו, אבל... כן, הקבוצה הזאת בטוח יכולה ללכת, לסיים עם זה נורא מהר. אני רציתי לקנות בדיוק כמה דברים לגבי הדבר הזה, הרי אנחנו גם ככה היינו בעיר ורציתי כמה פצצות עשן. זה גם יכול להיות נחמד אם תסתכלו על הדברים הקודמים ותראו אם יש משהו מעניין שכבר פתרתם. 18 עוזר לנו במשהו? לא, 22 כן. זה 20 יאללה, אני שולף? שלוף. איך אני שולף? דרו. כן, ואתה צריך... דרו וואן קארד. כן, זה נורא מבלבל בהתחלה. מה זה הרן, איפה הקלפים הבטוחים שלי? אני לא מרגיש בטוח בלי הקלפים. סקאמפורט אוברלוק סארגרס ריבר, a watery surfer that cuts through the third level of Undermountain. Pirates once used the subterranean settlement as a trade port, but now it's a monster-infested haunt where spies and assassins hone their craft. Beware the fortress overlooking the river, its garrison is commanded by an evil knight with a wyvern mount. עכשיו בזה לא טיפלתם, אבל זה שם, אתם רוצים. אבל אמרתם שלום, והם היו נחמדים. כן, אמרנו להם שלום, והם לא... אני חייב לומר שכאילו כל השמועות שאנחנו שומעים לאחרונה מאוד קוראות לנו לסקלפורט. כן, אני מרגיש כאילו רוצים שנלך לסקלפורט, שזה לא בעיה, כי הדמויות האלה יכולות לטפל בכל מה שבסקלפורט. באכזריות יתרה אפילו. אוקיי, אני אגיד לך... אני מאוד מתרגל את סקלפורט בקרינה. אני אגיד לך למה הכל יוצא בסקלפורט, כי הגריי פורס מתחיל להתקרב לסקלפורט, ואז כנראה השמועות יותר קרובות. אולי? רגיוני? שנעבור לביצה? נעבור לביצה! רגע, יש איזה דברים שרוצים לעשות בעיר? אם אתם רוצים לבזבז שם יום? האמת שרציתי... לא יום, קניות רגילות, לא חפצים. כן, מונדיין. אוקיי. מה למשל? אלא תקנה לנו לתוך הבור כמה פצצות עשן. וטנגלר אני מניח שאתה גם רוצה. כן, תקנה, זהו, רציתי להגיד שתקנה טנגלר. וואי, הדבר הזה טוב. טנגל פוטבג? כן. בזמן ש... עשרת את המגיל שלהם ב-200. לא יודע, טנגל פוטבג אמרתי שהוא 50. לא, אמרת גם שניהם 200. זה מה שאני זוכר. זה נשמע לי מוגזר, אולי אפשר את השם. דיברתי איתך, לא בדקתי בקובץ. אבל זה גם ככה מספיק טוב. בזמן... מספיק חזק. בזמן ששיר הולכת לעשות קניות צל, שמע לאחרונה הרבה מאוד שמועות על איזשהו טרובדור ששר עליו שירים. אז הוא ירצה מאוד לנסות למצוא איזה פונדק שהשירים האלה שרים, נשארים עליו. אני אמור לזכור משהו? אני לא... האמת היא שאם קיירו נמצא בעיר אז מתישהו באיזשהו שלב מגיע אליו בחורה מאוד יפה עם שיער אדום גולש ומוסרת לו מכתב ואומרת לו אתה צריך לספר את אהבתך קיירו היקר, זה לא יכול להיות המצב הזה. מי את ומה את בדיוק רוצה ממני? הוא עדיין מכחיש, הוא עדיין מכחיש. והיא הולכת ונעלמת. יש פה עירות את אנשים מוסר. אתם שומעים אותי טוב עכשיו? שוב מפוספס. כן. קודם שמעתי אותך מימין שמאל, יותר טוב עכשיו לדעתי. כאילו שומעים אותו יותר חזק, אבל עדיין עכשיו חזרו הפצפוצים נראה לי. תגיד משהו? עדיין מפוצפץ. זה או זה או שאני מדבר, אז אני מעדיף שתשמע. אתה מעדיף את הפצפוצים. אוקיי. תחזיר לך שזה היה קודם, כולכם גשו לערוץ קול ותשימו את יואל על 200%. אני כבר שמתי אותו על 200%.
לא מאוד עוזר. ושימו לב כשאנשים מדברים, שימו לב כשאנשים מדברים ואל תדברו עליהם תוך כדי. עידן, אני עושה שלך שיתוף מסך. יותר טוב? כן, אוקיי, זה הורס לי את האוברלי. שנייה, רגע, עידן, תראה, אני לוחץ, אתה לוחץ על יואל, קליק ימני, יש לי פה יוזר ווליום, אני מזיז אותו ימינה. אצלי הוא כבר על 100%. 200. על 200. אם על 200. 200 זה המקס. כן, 200. ותגבירו גם את העוצמה של כולם אם צריך. את הווליום באוזניות או משהו. אני לא יכול להגיע ל-200. רגע. רגע. לא. אז תנמיך את כולם ותגדיר את הווליום אצלך. כן. אבל זה עוד עבודה. טוב, בסדר. אנחנו מנסים לנהל משחק מתורבת. No shizzle, סבבה. ואילן, תחזיר את המצלמה כדי שאני לא צריך לסדר את כל התמונות מחדש. תודה. טעם, טעם. אוקיי. מי היית הפוך לציפור ותעוף במשך היום הזה לחפש טיביטים באופן וואי, בואו באמת, בואו נשקיע יום, אבל בלי חיפוש חפצים. שטויות. אני מניח שהשטויות של אברוס ילעתיק לחשים? כן, אבל יעשה את זה עם כובע מצחיק, ואז הוא יגיד, אוקיי, אני חושב תשאיר בעיקרות תלך לנטף חתולים. זהו, אז אני חושב שמידנייט פשוט רואה הרבה חתולים, זאת עיר גדולה, יש הרבה חתולי רחוב, אבל אף אחד לא מפגין, אף אחד מהם לא מפגין אינטליגנציה יוצא דופן. היא תהיה בצורה שלהם, ואז כל פעם שהיא רואה חתול שמעורר את הסכנות שלה, היא תנחת ותתחיל לדבר חתולית כעורב, שזה די מבלבל את החתול. כן, לגמרי. אני רק מבקש שתסתכלו בחור של צל ותגידו אם יש מה שאתם רוצים להשאיר בבית. אני אמליץ לנסח את זה מחדש, כי זה עלול להישמע קצת דוחה. צל וול סתם בבור המשי של צל אני מרגיש כאילו אנחנו איראן. כן, אתה יודע מה, אם תקבל את זה בתור אתה יודע, לא ללכת לחפש חפץ אלא ללכת למקום שמוכר בתור מוכר חפצים ולבקש לשאול לגבי כמה יעלה לעשות אפגרייד לחפץ מסוים. תגיד לי מה אתה רוצה בדיוק. אני רוצה להרחיב את הפורטבל הול. להרחיב אותו? זה... אני רוצה more space. I want more hole in the hole, man. The hole is not holy enough. אתה מזכיר לי בטמן. I can bless the hole and it will become more holy. כן. holy hole. חוץ מזה, זה נראה לי, זה יהיה משהו שכנראה איזשהו אשף דרגה 5 לפחות משקיע שנה בתור פרויקט סמינריוני לעשות. נראה לי יותר משתנה לדוד פור שלי. כן. כן, אבל אז נסחוב את שתי האחורים, אין לנו שתי אנשים. לא אחד בתוך השני, אותו בן אדם. כן, אבל תחשוב על זה שהדבר הזה זה משי כמעט דו-ממדי, אתה מקפל את זה, זה בגודל של בול. אוקיי. אבל יש... אני פשוט חשבתי שיש דרך להיכנס לתוך הפורטבל הול, בתוך הפורטבל הול ליצור פורטבל הול, ואז אתה לא מכניס פורטבל הול לתוך פורטבל הול, ואז אתה מצמיד את הפורטבל הול קבוע לתוך הפורטבל הול, לקירות שלו, ואז יש לך פשוט חדר נוסף פנימי יותר. לא, מה שצריך זה להיכנס לפורטבל הול, בתוך הפורטבל הול להטיל גייטס, לעשות אותו צמידי, ואז את הגייט שקמידי שיעבור לדמי פליי מיוחד שיצרת. מה שאתם צריכים זה שאו הוויזרד שלכם או הוורלוק שלכם באיזשהו שלב יגיע לדמי פליי. בדיוק. זה גודל של פורטבל הול. זה הטיקט של הטק. אבל, יש חפץ שדנו עליו שפשוט שולח את הציוד לבנק. הוא קיים! אתה מדבר על האקוויזישן אינקורפורייטד? כן! אני לא בטוח כמה אני מתלהב לשנת החפצים האלה בקמפיין הזה. תקשיבו, אנחנו פשוט
יוצרים, קונים את החפץ הזה, אבל במקום שהוא ישלח את זה לבנק, הוא שולח את זה לבני, ובני פשוט יושב בחדר באחוזה, עם כל הציוד שאנחנו רק יכולים לבקש, ואנחנו פשוט שולחים יד פנימה, אומרים חפץ, ואז מקבלים אותו ומושכים אותו החוצה. That will work great. אתה שולח כמו בדואר, שיש לך מין טוב וקום, וזה נעלם, ואז חוזר חפץ עם מה שביקשת, אבל אתה כותב לגובלין שלך, שולח את זה, ואז מקבל משהו ממש לא נכון, כי הגובלין לא יודע לקרוא. אני חושב שזה אולי משהו שהבעיות הלפוטטה של אנדר מאונטן ישברו. טוב, בואו... טנגל וויב זה אחד הפתקים שקיבלנו, נראה לי טיפלנו במפגש הזה. במפגש עם הדראו הקודמים טיפלנו במזבח. כן, טיפלנו באחד המקדשים של הדראו פה. טיפלנו גם בכמה דברים אחרים, אני פשוט לא זוכר, סימנתי אותם בעבר, אבל איזה קלפים זזו. תגיד ערן. אנדרגראונד פורסט היינו שם. הטרו נאם של דיימן, זה לכל שד ספציפית יש טרו נאם, או שזה טרו נאם פר, למשל, נגיד, כל השדים מסוג בלרוגה או משהו כזה, יש להם את אותו טרו נאם. לא, זה, אני חושב שכבר דיברנו על זה, דיברנו על זה, ולכל שד יש שם שנתן לו יוצרו, אז מודאוס, ו... ערן, אני רוצה לזה את הפתקים שכבר אני חושב שטיפלנו בהם, אבל לפתק הזה משום מה אין לי הרשעה וגם עוד כמה אחרים. שנייה. חלק הרשעה. אוקיי, תן לי רגע, מה אתה עושה? תזיז אותו לפחות במקום מסודר. הדסתי, אני בהתחלה רציתי לצד, אני צריך להקטין את המסך כי אני רוצה גם לקרוא וגם לסדר. איך אני נותן הרשעות כלליות? זה אומר שלחש זימון שדים, אתה יכול לבחור ספציפית שד מסוים שאתה מכיר לזמן אותו? אם אתה מכיר, כן. תגיד לי איזה קלפים אתה רוצה להזיז. אני אסמל אותם ב-X בצבע. אוקיי. רגע, אנחנו מבלים את היום בעיר או לא? כן, אנחנו מחפשים חתולים. סבבה. שעונים לנו כשמדברים את זה. אני לומד את זה, ואני לומד את... מה בא לי ללמוד? אוקיי, היינו באנדרגראונד פורסט, היינו בסקלפורט. שימו לב, מישהו מהשחקנים פה עומד לקבל מתנה מאוד מאוד גדולה ממני. טנגלד וויב? ממני בתור עידן, לא ממני בתור צל. אוקיי? צל, ישקיע את היום. לא, זה לא טיפלתם. למה אתה מגלה לנו? תן לנו לחשוב לא נכון, ערן. צלי ישקיע את היום בהיכרות עם בחורה מעניינת שאותה he would like to court. אוקיי. זהו, לא, הוא רוצה זה, לעשות, לפתוח לעצמו סייד קווסט של דייטינג. הוא רוצה להכיר מישהי מעניינת. אם אתה רוצה לעשות איזה משהו מכן התקדמותי, אז תגיד, דבר איתי על זה אחר כך. אוקיי. למה אני זה פשוט... צל נשוי? סתם. לא, לצל יש lovers. כן. אבל הוא רוצה מערכת יחסים רצינית. עכשיו, שימו לב מי טרח לשאול את השאלה הראשונה, ואם תסתכלו לו בעיניים, תראו את הגלגלים עובדים מאחוריהם, כן? אז זהו, מישהו פה קיבל מתנה, אופציה לנקמה. אוקיי. אני משער שאני לא מוצא שום טבעית שונה בחתולית לאורב שנוחת לידו. לא. ואני מתחיל לנקות את הבית תוך כדי דבר. ערן. כן. אני הייתי רוצה ששיר את עם המטטה שלה ורחבי ווטרדיפ עם חתולים. כשהיא מחפשת חתולים, שתיקח חתול למקום, ותעוף לחפש עוד, ותגיע עם אחד אחר. אני רוצה שקיירו יגלה שעל הדלת של החדר שלו יש פתק שרשום קיירו האמת תצא לאור.
אלון, אני מבין שאתה גם רוצה לפתוח. כל מיני רחובות, מקומות ורחבי, זה המשימה שלי קיבלה. כל כאלה מקומות ברחבי העיר, עם תא פתקים כזה של קיירו וזה לב. אין בעיה. אז דאגה, רשמתי גם את השם שלך. בני רב עם מידנייט כל פעם שהיא מרימה את המטאטה שלו. אוקיי. עזבי זה שני! שהוא גלגל נגד פולימורף? פשוט תפוס אותו. שוב, שוב. אני בסדר גמור עם זה, לא? אני מזכר. זה עוד פולימורף. יואל, פולימורף לבד אתה עושה לבני. וויזדום סייף. 14 וויזדום. אז תעדכן את ה-DC בדיספליינים. אני צריך לזרוק וויזדום סייף? הגובלין. הגובלין של... אירן, תגלגל בשמי, אני מכין את האקסטרה של גובלין. שחר, בנוסף, אחרי שהתפסלים תקשיב הגובלין שמדבר שם על קיירו בניסוח אחר, אבל אותם פתקים של ניסוח שלי גם מפוזרים, כי הוא ראה את הפתקים הזה הבין, והוא אז הוא גם מבחין לפרסם. כן, אוקיי, מעולה. סבבה, סבבה. הגובלין הוא בצורת עכברוש, בסדר? לשעה הקרובה. שחר, אני מצטער. אני אדחוף אותו. שזה החוצה מהאחוזה. נקמה תגיע. אתה רואה, ג'אר פשוט דוקר אותנו מהחבר מול זה. אז כשבא לי אחרו שריקת, גם הגיע לכל מיני חתולים שונים מהאחוזה, ושאולי את מידנייט, מידנייט, החמוד הזה כן או לא? מי נהם מסתכלת עליך? תחזיר אותם הביתה! אוקיי, אני עוזב את הצנה הזאת, אני הולך למועדון הוורלוקים הקרוב לביתי ו... מה זה? כן, ומגש... כן, לא מועדון של... אסרטאוס, אסרטאוס, אסרטאוס! יותר ג'נטלמנט קלאב. כן, כן, משהו כזה. יורים אלפת דאצ לשמיים. כן, כנראה למועדון הזה קוראים משהו עם אלדריג' כמו אלדריג' נייטמר או אלדריג' פליים, I don't know. זה שואלים למועדון אלדריג' נייטס. בדיוק. זה אלדריג' דאט. ואני מתחיל לגשש אחרי True Names of Demons, כאלה, לראות אם מישהו מכיר, מישהו יודע איפה אפשר לחפש. זה רעיון מעניין, גלגל אינבסטיגיישן. אולי מי שרוצה לבחור. חבר'ה, כולנו השקענו את היום בלבזבז אותו, וקיירו עושה משהו רציני. שיים אני, קיירו. לא, זה רעיון נהדר, הוא מוצא פתרון יצירתי מחוץ לדברים המכניים הבסיסיים של המשחק כדי לקדם את המטרות שלו, אני אוהב את זה. אבל האינבסטיגיישן שלי על הפנים והוא עוד פעם יצא ארבע. גלגל... קיירו, אתה יודע אם יש אינבסטיגיישן נהדר ויסכים לעזור לך? גלגל קריזמה סייב. אוקיי. אני לא אגיד לך שאברוס, כמו שאם תבקש יש סיכוי טוב שיעזור, הוא מאוד עסוק עם קסמים עכשיו. לא, זה בסדר, אני רואה במה אתם מתעסקים עם חתולים ושטויות. אברוס מתעסק בקסמים, אברוס לא עושה שום דבר חוץ מזה, אני לומד סאמן אלמנטל ספירט ודמיניק פרסן, אני לומד את שניהם. אוקיי. בסדר, הם וורלוקים. אני חושב ש... שקיירו מבלה את רוב היום בנסות למצוא עוד אנשים שאולי מתעסקים באותם דברים כמוהו, ודי מעלה חרס. אבל אני חושב שלקראת היום, אחרי שהוא תחקר תריסר אנשים בערך, אז אנחנו רואים שמישהו כזה מסתכל עליו מרחוק וכזה של אולי הוא שווה משהו מתישהו בעתיד, אבל ניתן לו להתבשל בינתיים. אוקיי, זה היה מה שאני עסקי היום. פשוט מדמיין את קיירו כזה, פס, אחי, יש לך פטרון? יש לך פטרון? תגיד, איזה מהמשרדים של סמדאוס אתה מכיר? יש מישהו שנחמד זה? תגיד, האם אתה מכיר אנשים שיש להם אימפ דומה לזה? לא, לא משנה, שכח שראית את זה. אתה יודע שהוורלוק שמסוגל לעשות דברים כאלו, זה יחסית אדיר. כן, רוב הוורלוקים הולכים לתכלס לדברים השווים.
אוקיי. אתה רואה מישהו רוצה לך, לא, אבל יש לי את זה, ספר עם עיניים. יואל, אם ה-DC שלך הוא 14, אז תשנה אותו בדיספלי ניים. חוץ מזה, אם אתה יכול להזיז את המצלמה קצת ימינה, אני אשמח. אני מנסה לעשות את זה, אני לא כל כך מצליח. אתה לא מצליח לשנות את הדיספלי ניים? לא בתוך רול 20. אוקיי, זה מוזר. דרך אגב, קיירו, לא. אבורוס מספר לשיר על הקסם החדש והנפלא שלו, שיוצר קיר שאי אפשר לשבור. מה הלחשים החדשים שעברו אסיף? לקלוע אנשים. מה הלחשים החדשים שעברו אסיף? מה? מה הלחשים החדשים שעברו אסיף? סאמן אלמנטל ספירט ודומינט פרסון. אבל כרגע אמרת וול אוף פורס, לא? וול אוף פורס זה מהרמה. אהה, אוקיי. וול אוף פורס ומלטיפיי ממורי זה מהרמה. עידן בתיאבון, אבל בבקשה אני מנסה לשמוע את אלון. אוקיי, אז Elemental Spirit ו-Dominate Person, אוקיי. שוב, אם אתם רוצים צורות מסוימות, אז תזכירו לי כי אני צריך לבנות את הטוקן. אוקיי. אוקיי. כרגע אני לא מתכנן לרדת איתו, אז זה לא רלוונטי. אבל אולי, מתישהו. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני רואה DC 17 ו-DC 14. מה? אני רואה שכתוב אצלך DC 17 ו-DC 14. יכול להיות שזה AC? כתוב על מידנייט AC 15. אני מצטער, יואל, זה קובע. אוקיי. בסדר? ה-AC הוא 15, לא? לא, 17. מגן. שכחתי לקנות מגן. אז הלכת לקנות מגן. שילד. כן. סבבה, אז זה גם שאלה מעניינת, עכשיו בדרגה 9-10, איך כולם נראים, מתנהגים, הולכים? אוקיי. במבוך, לא בכך בעיר. אוקיי, מידנייט, רגע שנייה, אני אבדוק שאני לא מדבר שטויות. כן, מידנייט יש לה תדד לדר ומתחת מבצבצת חצאית. יש לה מה? חצאית, לא. יש לה חצאית. הדבר הראשון שאמרת. סטאדד לדר. סטאדד לדר, אוקיי. עם חצאית. ויש לה מגן קטן שנראה כמו... בקלר מעץ. לא, לא, זה מגן שיש לו כמו בליטות, שיש לו צמח, מין מקום שיש סיכות לתפירה בפנים. כל מיני, זה כאילו גם מגן, גם שידה תוך כדי באותו עסק. יש לה מספריים דגוע במגן, כל מיני דברים כאלה שימושיים, אבל זה מגן, אז... טוב. זה לבלבל את האויב, העניין איתו. לא, אני לא רוצה לבנות מספריים, אני רוצה לחטוף אותה. זה מגן שיש לו מין תאים כאלה שבולטים החוצה, אז באחד מהם יש שיח עם אורגנו. השני יש קרית סיכות, השלישי יש מקום לסכין מסלג בכף, מין משהו מוזר כזה של כל מיני דברים תלויים על המגן. מה הפוקוס שלו? פוקוס? אין לו פוקוס, זה מגן. לא, מה הפוקוס שלו? יש לה פוקוס, תלוי על הגב. יש לה מה? סטאף. יש לה half סטאף, כי כל הסטאף זה אפילו קטן מדי, גם לא מדי בשביל זה. half stuff. אז לא, זה 1/18 stuff. 18 stuff. זה שמינית מקל. כשאתה קונה stuff ומוריד את הקורטל, וזרק אותו, היא לקחה את הקורטל עצמו. אוקיי, אז תכף הולכת עם מגן ומטה. אחרים? עושים איתה עם במותניים. כן. זהו, זה פחות או יותר. לקורטר סטאף יש אברגה והיא מבריגה מטטה לפעמים. אוקיי. זה... שיר, כן. שיר החליטה לתקות תלפית את הקהלת הראשית של מלכת האורבים בשלופל. אז יש לה... אולי הקהלת לא לובשת שריון, אבל היא הולכת עם half plate מאדמנטייט שחור, עם
הסמל של מלכת העורבים אדום גדול על החזה ועל הגב. יש לה את ה... את הקום הדבר הזה, זה כמו לפרצוף שלי. הקלוק אופל בנקיים שלה, כדי שלא יסתיר את הסימנים מגולגל כזה על הצוואר, ומסביב לצוואר כמו איזה מין צעיף, שלא יסתיר את הסמל על הגב. זה לא יהיה מין כזה half cloak, כמו שהרומאים הלכו, כזה שרק מחסך הצד אחד? כן, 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 שתפוזיצה אותו, לא, אל תסתיר את הגב, הציקה. יש לה גם מגן גדול עם סמלים של נוצות, מגן על היד עם סמלים של נוצות כזה קטן, עם בקלרים, שרבית תקוע בו בולט מהצד השני, והיא הולכת גם על הכסדה, על הכסדה שלה שכסה את הראש, היא שמה מין כובע כזה של מחשפה, כי היא חושבת שזה מגניב. אז היא הולכת בסטייל של בלק נייט, יחד עם כובע מחשפה ושרבית ומגן, כדי לבלבל את האויב. אוקיי. לא דיברנו על זה כל כך, אבל אני חושב, ותגיד לי אחר כך רן, כמה נראה לך שזה יעלה, אבל מה שקיירו עושה, נגיד כשחוזרים לעיר, אז סתם דברים קצת בשביל קישוט ודברים שאתה יודע, יראו ככה עם רושם נגיד, אז הוא קונה נגיד איזושהי אולי טבעת מזהב כזאת עם ציור של גולגולת, אולי עם שני אבני אודם רובי כאלה בתור עיניים, מגניב שהוא שם ככה על האצבע, אולי הגלימה שהוא לובש נראית קצת... אולי יש לה איזה שוליים ככה טרים כזה של זהב, לא, אתה יודע, לא משהו מטורף פסיכי, אבל איזשהו משהו יפה כזה של מסגרת. So, קיירו went full glam rock. כן, סוג של. הוא כל לידר עכשיו, אז. כן, הוא, אתה יודע, מנסה להראות רושם, מנסה להראות מישהו שהוא חשוב, מישהו שהוא עוצמתי, ושלא כדאי להתעסק איתו על ידי זה שרואים שיש לו דברים, אתה יודע, אבל לא, לא, לא בת... בצורה נראה לי יותר מדי שמושכת את העין או שיותר מדי מוגזם. אני חושב שכבר עברת את השלב הזה מזמן. כן, שכחתי חלק חשוב. לשיר יש חצאית מתקת שעשויה מהלנד הורוס, שזה ברור שזה הלנד הורוס כי זה בדיוק הייצור. אברוס עשה לה את זה עם פאבריקית. נכון, אברוס משקיע. אברוס סתם לבוש גלימת קוסמים כזאת כחולה, סגולה ארוכה כזאת, שעליה עוד כזה מין כזה, עוד כזה בד כזה כזה חצי גלימה כזאת או גלימה קצרה, חרב בצד כזה שמאל, חרב קצרה, רפיר, והסמל של מלכת העורבים על כאן כזה באמצע. לצל יש גלימה שיכולה לעטוף את הכל, שצד אחד שלה הוא חום פשוט כזה, כאילו אותו צבע כמו הפריט הבא שאני אתאר, וצד שני הוא שחור לחלוטין, וזה בא לבטא את הדואליות שיש בו בין המנק לרוג שיש בתוכו. מתחת לגלימה הזאת, זה כזה, אני תעשי לך גלימה כזה, אני רוג, אני מנק. עכשיו, מתחת לבגדים האלה צל לובש, אגב, זה גלימה די דקה כדי להתמודד עם העובדה שהוא לובש עוד משהו מתחת. מתחת הוא לובש מנק רובס בצבע חום, כאילו הכי פשוט שיש, כאילו הוא לבוא לומר, תקשיבו, מנק, אין לי באמת כסף. מתחת לזה הוא לובש חגורה של ג'יינט סטרנגת, פייר ג'יינט סטרנגת, ועוד כמה חפצים קסומים ממש ממש יקרים, אבל הוא דואג שלא יראו אותם, הוא לובש אותם מתחת לבגדים של המנק. ולצורך הירידה הקרובה שלנו למטה, צל בוחר גם ללבוש כובע של קוסמים מאוד ספציפית כמו של הרי פוטר, וזה בגלל החפץ המגניב האחרון שהוא הצליח לקנות. רגע, איזה מין כובעים יש להרי פוטר? אתה מדבר על מצנפת המיון? כן, כן, שמדבר, אוקיי, אוקיי.
אני כל כך הופך ללוטרה, אני נכנס לתוך המצנפל ומתחיל לעשות לה כאילו מדברת. וואי, מעניין אותי לסליברין. סתם. ובנוסף אני רוצה להוסיף פרט קטן לגבי ה-hunting for a my life mate, אוקיי? צל שבא מאין כסף, כאילו מרבית חייו, בצעירותו זה סיפור אחר, יעדיף לחפש מישהי שלא באה מכסף, אוקיי? אבל הוא יעדיף שהיא לא תדע שעכשיו יש לו כסף. ולכן, הוא ימשיך להסתובב בבגדים הצנועים, וכשהוא ימצא מישהי שמעניינת אותו, אז הוא ינסה לעזור לה שלא יהיו לה חיים רעים, כי הוא רוצה לאהוב אותה, הוא רוצה לתת לה כסף, אבל הוא רוצה שהיא לא תדע שיש לו כסף. בעיה. לא יודע עדיין איך לפתור אותה. נשבור על זה את הראש בהמשך. בינתיים בואו למבוך. אז רגע, אז יש לנו פה. רק אני או ששחר כותב את כל מה שאמרתי? לא, אני רושם בראש. קומפיוטר. אז אני רוצה לומר, יש לנו דמות קלאסטר שהולכת בצורה הכי צנועה בעולם כמו איזה בגר. יש לנו דמות אחת שהולכת כמו איזה סוג של עוזרת בנק לוחמת. קטנה מאוד. יש לנו דמות אחת שהולכת בצורה מקובלת בצורה שזה אברוס, ויש לנו שתי דמויות שהגזימו במראה שלהם ואמרו This is the show. הוורלוקים. שנלך לביצה. כן. כן, דרך אגב, כמו שאמרתי, מעדכנת שיר לגבי הזה, וזהו. תחשוב על זה, שתדע על זה כאסטרטגיה. אתה עושה קיר, ואז אני מטילה קסמים דרכו? או שאת מטילה את הקסם, ואז אני עושה קיר. ואז... כשאנחנו מגיעים לביצה, אני מחפש מפורסמים. היי שלום, אני שיר. הרבה מכירים אותי פה. אתה גם קיירה, גם אותך בקירים. אצלם מכירים בשמועה. תודה, תודה עידן, אתה היחיד שצחק אבל זה מספיק בשבילי. אני חושב שזה עבר לי מעל הראש. אני מזכיר לכם שדיברנו. אני ממש מרגיש שפספסתי. רגע. כל פעם שמדברים מפורסמים במועדורי רכילות מדברים על זה שהם נמצאים. שסדר בעצם הביצה. מה חדש בביצה? כן. דרך אגב, ערן, מכאן הגענו כאילו? כן, זה הכניסה, אם אתם רואים שאתם לא הולכים דרך השערים, אז זה דרך הכניסה. לא, אני רק רוצה לוודא, כי זה נראה כאילו זה המשך, ולא סוף. כאילו אם אני... רגע, אני רק רוצה לוודא, ה-IC של אברוס כשהוא לא רוקד, הוא 16. 20. איך 20? איך 20? אני שמח ששאלת. טוב. Bracers of Defense? כן, Bracers of Defense, פלוס... כן, Mage Armor, כן. Bracers of Defense, Staff of Defense, 16. 20! Mage Armor זה, Mage Armor זה 17. אה, זה הדקסטריטי, למה אתה דופק את אתה משנה את המספרים כל הזמן? פשוט תן לזה להיות כרגיל. Mage Armor זה לא 17. Refresh your page now. אוקיי. אוקיי, אתה רואה מה עשיתי? איך מייג' ארמור זה 17? כי זה מוסיף לפלוס 3. מייג' ארמור זה כמו ללבוש שריון שלו נתך 13. הוא 13, לא 17. אוקיי. הוא שכח את הדקסטריטי להוסיף. לא, הוא ערך את הארמור כדי לתת לו 10 פלוס 4 פורספולי, במקום לתת לתף לחשבן הזה. אוקיי, אז 20. כשאתה רוקד ויש לך את היכולת להשתמש בשילד, אז הפוטנציאל שלך, פוטנציאל, לא כרגע, פוטנציאל שלך זה להגיע ל-30 AC? 29. 29. כרגע. אמרתי פוטנציאל, הוא יכול להעלות את האינטליג'נס שלו. דקסטריטי. אם אני יכול את הדקסטריטי והאינטליג'נס... אתה מוכן לקבל את העובדה שאתה אמור להיות פרונטליינר? אני לא פרונטליינר, איזה כלום חיים, מורידים אותי במכה. הבליידסינגר הוא ההגדרה המדויקת של גלאס קנן.
לא, עידן, אני אגיד את זה ככה. אצלי עם שילד אני ב-26, ההבדל בין 29 ל-26 במקומות האלה עם אויבים שעכשיו זה ההבדל בין 5% ל-5% ובמקרים נדירים בין 5% ל-10% להיפגע. מי שפרונטליינר באמת אצלנו בקבוצה הזאת? הבנתי. רק פרונטליינר אחד, יואל. יואל, נכון לעכשיו אני מפיל חתול קטן ונחמד שלא... לא, אתה לא! אני לא רוצה להכשיר פה. אני לא רוצה להכשיר פה. לא. כן, אני לשיר אין דף דמות במשחק, ולכן אני יוצר אחד כזה, כדי שנוכל לקשור את הדברים האלו. סבבה. תגנב קדימה. חכו לי, יש לי את הדמות, חכו לי. כן, חכו רגע. אני גם תספרו עם דברים שאני צריך לשים לב למה שאתם עושים. I can't control myself. אין לי רגע, בלי לחץ. אני אומר להם, לא לך. קח את כל הזמן שצריך. דן, חכה לי. אני איתך. לא. דמת, עכשיו. לפחות תתחילו לברוח כשכולם יכולים ללכת. לא, חכו רגע ששתם רצים יותר מדי קדימה. שיר, אני איתך. סופרייז וויזארד. סופרייז וויזארד. תקשיב, טקטיקה נפלאה נגד קוסמים. מה לעשות? אוקיי, כמה יש לשיר 120 Dark Vision, סבבה, save, use as, token, ולשים את זה אצל כולם, ולתת את זה לאלם, save. זה אמור לעבוד עכשיו. ואני עכשיו אשנה את השם שלה כדי שזה יתעדכן אוטומטית מרול 20. מ-D&D Beyond. אוקיי. לפני שיצאנו, קמתי מוקדם בבוק. הפכתי לנחש בנוצות, ונחתי חצי שעה. בשביל להחזיר לי את הרוב שלי. אוקיי. אז מידנה הייתי מסוג האנשים שלוקח להם חצי שעה להתארגן ולא שעה? כן, כן. אני בתוך המצנפת של תמום. עושה ככה עם המצנפת כאילו זה גר. אני אוהב את זה. מתי מונקופך לפויזן רזיסטנס? טוב, רמה הבאה. אז אני עוד לא יכול לנשוח אותך כמשעמם. Never bite your friend. Yep. Bite your enemies. And your enemy's friends. Very good stuff to do. טוב, אז צל, שנלך לקרפדות המוזרות שראית? אני רציתי להציע הצעה הבאה. כן. אם בא לך שכולנו ניכנס לתוך הפורטבל הול, ואז אתה תעשה surprise wizard and the rest of the party? That's a possibility. הזכרתי מה היה החפץ שרציתי לקנות. God damn it. אבל זה יעלה לך את האקשן לפתוח את הפורטבל הול. לא אם יש לו פמיליה בלתי נראה שיפתח את זה. אימפ. אתה מבין, יש את הפתרון. אני חושב... רגע, תאר לי אנשוף. עכשיו אני שם לב. לא, הנה הוא. אתה יכול לשים אותו. אתם שכחתם אותו למעלה. זה לא אשמתי שאתם שוכחים את הפמיליארס. אני לא שוכח את הפמיליארס. הייתי מודע לזה. מי שוכח את הפמיליארס. אני חייב לומר שבהתחשב בזה שיש לי אטלף, הוא לא רואה כלום בפיתה. נכון, כי סיכמנו שאתה לא רואה תמיד מה שהאטלף רואה. אתה יכול לשאול אותו דברים. חכו רגע, אני שולח את האם קצת קדימה, חבר'ה. כן. אוקיי. איפה הוא? דרך אגב, אני לא רואה אותו. מי? את האימפ שלך. כאן. איפה זה כאן? לא, זה לא שלך. מסמן לך. זה שלי. זה שלי. זה הפמיליאר שלי. זה הפמיליאר שלי. לא, שלי זה מי שאני מסמן עליו כרגע.
אני לא רואה שאתה מסמן שום דבר. אז תעשו זום אאוט. לא, יואל, זה שאני מפסיק לסמן. לאן ברחת? אני זאת קצת קדימה, להיזכר איפה הדברים. אוקיי, אז אני מבקש שתמתינו עם הדברים האלה כמו שכבר ביקשתי קודם. איפה אתה עכשיו? עכשיו אני רואה אותך. עכשיו אני רואה אותך, כן, תפסתי אותך. חבר'ה, רשום לכם על הרצפה איפה הפרוגמן, אם מישהו טרח לרשום. אתה כתבת את זה כבר. אתה גם שזל, מייט? כן. אני בעד שאנחנו נלך לכיוון של סטאצ'ו אב סימן שאלה, שזה דרומה. ומשם נכוון את עצמנו, רגע, אני צריך שיטילו עלינו קסם של ווטר ווקינג. לא הטלתם את זה לפני? טוב, נו, אני אנוח פה שעה. כן, אנחנו נחים שעה כדי לעשות ווטר ווקינג? אוקיי. אם אתה מאמין לשיר הסכין. טוב, משום מה איבדתי יכולת לשלוט על האימפ שלי, הוא קיבל רצון עצמאי ומורד בו. אני מניח שזה אומר שאירן מגדיר אותו כראוי. לא, הוא אמור, אני, אין לי שום בעיה שבשליטתך. כי הוא צריך להיות, אבל הגבלתי לכולם את הראייה כדי לסמן שאתם לא תמיד רואים מה שיש דרך הפמיליאר שלכם. אוקיי, אני יוצא מעיניים ואני מסתכל דרך הפמיליאר שלי. זה שלי, אז אני מושג מי זה. אוקיי. זה שלי. כן. זה? כן. אני שיוצא עכשיו ריבועים במקום. סבבה. כן. אוקיי, זה כמה. נכון, שכחתי להתקן את הסורסר, את הסורסר פוינט שלי, ספל פוינט שלי. חבר'ה, כולם מוכנים לסרפרייז וויזארד? And the rest of the family? אני לא חושב שמישהו אי פעם יכול להיות מוכן לסופרייז וויזארד. You never expect a surprise wizard. אנחנו צריכים מתישהו לעשות את המשחק של The Mighty Mighty Sixes. We are the Sixes, The Mighty Mighty Sixes. לא מכיר. זה המשפחת רוגס שדיברנו עליהם. זה השם שהבאת עליו? בטח, כי כל הסניק אטקס שלהם זה סיקסס. והפיירבולס שמתוכננים גם סיקסס. נכון. מייטי מייטי סיקסס. וואי, כמה פיירבולס הולכים להיות שם? וואי, כמה פיירבולס הולכים להיות שם. אפרופו, אצל מי נמצא הוואנד אוף פיירבולס? אצלך, לפי מה שאני ראיתי. אני יודע, אני רק רציתי לשאול אם אתם יודעים. כן, זה אצלי. כן, תשאיר אמרה שהיא לא רוצה אותו, זה משעמם, ואתה לקחת בכוח. אחרי שראית איך היא משתמשת בו, שזה משעמם אותה. טוב, אנחנו נחים שעה ו... אפשר ללכת על המים, רבותיי? כן, וכנראה שאני גם טלפאטיק בונד עכשיו. כן. יאללה, אז עשינו את כל הדברים האלה, יאללה, עפים. יאללה, חבר'ה! אתה לא רוצים להיכנס לבור? אין, אנחנו רוצים להיכנס לבור. אז זה רן. אוקיי. תערמו כולכם בצד, באיזשהו פינה ו... רגע, איפה שיר? שיר פה. זה שיר, אוקיי. אני משיר על המטטה. דודג' אקשן. או שאני צריך להיכנס גם לבור. אתה תהיה, כולם נכנסים לבור. כולם בבור. לא, קוסם לא חייב להיות בבור. קוסם לא חייב להיות בבור. הקוסם לא חייב? ולמה? אתה לא לוקח את התיק? לא, אחד מכם לא... אני זה ש... בסדר, הבנתי. אז אתה עושה סופרייז מה? אני יכול לעוף לשם אם אתה רוצה. לא, אתה מוציא את הוויזרד מהתיק. זה למה זה סופרייז? אני חשבתי שאתה קופץ יחד עם הוויזרד, ואז הוויזרד מוציא את כולנו מהפורטבול הול. בסבבה. רעיון טוב. ואז זה עדיין סופרייז וויזרד. אם כבר עדיף לעשות את זה עם קיירו, ואז האימפ של קיירו יפתח את הבור. סופרייז וורלוק. סופרייז וורלוק. I'm a part warlock. He's a full warlock. אוקיי, אז כולם נכנסים לבור? מבחוץ, רגע. וואו, אם היה לנו וורלוק ג'יני? באנפר קיין החדש כולם היו יכולים להיכנס לדבר הזה, היה מדהים. רגע, אז שנייה, מה התוכנית? לאן אנחנו רוצים להתקדם מכאן? כן, גם אני רוצה לדעת.
אז זה שיר ואברוס בחוץ. רגע, לא שיר וקיירו. קיירו שואל אתכם רגע מה התוכנית ולאן אנחנו רוצים להתקדם מכאן. אחרי שאני נכנס לתוך הבור הזה. התוכנית שלנו הייתה לערום את עצמנו על הדראו. זוכרים את הבעיית דראו שהייתה לנו? תזכר לי באיזה כיוון הוא היה. או למה? דרום. למטה בדרום המזרחה. בערך שם כזה. כן. טוב, יאללה. אני יודעת מה הפתרון הכי טוב. אם עוקץ יכול לקחת את כולנו בבור, ופשוט להדביק את הבור על התקרה ולפתוח, ואז יהיה סופרייז אבריוואן. האמת שכן, הוא גם בלתי נראה, אז זה באמת יופתע. כן, אבל מה אם מאיזושהי סיבה לא ברורה הם יכולים לראות אותו ואז הם הורגים אותו? אז אנחנו נצטרך לעשות לצאת בכוח מהבור. יש לך רק איזה פלוס מיליון, לא? זה לא הורס את הבור. לא. אבל אותו זה שופך את הבור. עוד מספר 2, אני יכולה להפוך להכביש, ואני בספק אם דרור יפתח עליי באש. אוקיי, זה רעיון טוב. הכביש שמה שסופר את זה. ספיידר! כן. לא, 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 רבותיי, לזה קוראים דבר, אני אגב רושם את הדברים האלה, אני כרגע רושם, יש לנו Attack Formation Surprise Wizard, ומעכשיו יש לנו Attack Formation Spider Bomb. Spider Bomb. אוקיי. Attack Formation Spider Bomb. לבום, חוץ מיואל. אוקיי, בסדר, וחוץ מ... אוקיי, שעוקץ גם בחוץ עדיף. כן כן, עוקץ בחוץ והוא זה שמחזיק את הבור, הבור עצמו הוא בלתי נראה והוא מחכה לסימן מהכביש כדי לפתוח אותו, נגיד שתי נקישות כזה. יש לנו קשר טלפתי. יש טלפתי. שתי נקישות. נכון. כן, זה פשוט... אמרנו שזה עובד בין ממדים, נכון? לא, אבל הקשר הטלפתי בין הפין שלי, בין עוקץ לבין הכביש כאילו יפעל. הוא יישאר, האחרים לא נמצאים בקשר איתה, הם נמצאים בקשר אחר, עד שהם יחזרו. אוקיי. קיצר זה מה שקורה כרגע, כולם נכנסים לתוך הבור, עוקץ מחזיק את הבור ככה שהוא והבור בלתי נראים, והוא יושב על הכביש ותופס איתו טרמפ. מזל שעוקץ יכול לעשות פולימורף, הוא נקרא הצורך. ואירן לא, זה לא עובד על ממדים אחרים, אבל אין מרחק, כלומר. כן, אז רק שנחזור משם, נוכל לתקשר איתה? ברגע שנחזור. נראה לי אני צריך show nameplate על על הטלפים, ככה אני לא אבדיל מי זה מי. אני רוצה לומר לך שעם האייקונים ועל הדמויות, כמו הכנפיים, אני לא יכול לראות איזה דמות זה מי. אני שמתי אותם שהם יהיו בצד. אני צריך אז להפעיל את הזה. דבר ראשון, אצלי זה מסומן marker position left, וגם מסומן שזה יהיה מחוץ לטוקן, אז... זה מקסימום מפריע לי אם אתם עומדים אחד על השני. אוקיי, אז אתה הופך נמניח וולף ספיידר? לא, לא. ג'יינט. כן. וולף ספיידר. ג'יינט ספיידר. ג'יינט ספיידר? ג'יינט וולף ספיידר זה לא יותר טוב? לא. לא. זה הבדל בין מדיום ללארג'. קיצה יותר קטנה. ג'יינט וולף ספיידר. אוקיי. So, as your spider self, דרך אגב חשבתי על פשוט לעשות את זה, פשוט לוותר על הקטע הזה של הרנדום טוקן ולתת לך צורות, זה נראה לי יותר קל לנהל. מה? נראה לי יותר קל לנהל את את הדמות כשהיא טוקן אחד ואני מחליף בין טוקנים במקום שיש באותו טוקן במגוון צורות. מה שיש לי כרגע שאני מחליף בין הדמויות? כן. אני... כן, אבל זה קצת מציק. אוקיי. טוב, בסדר, בכל מקרה, אז כרגע הכביש מרגיש אימפ קטן ובלתי נראה מתיישב עליו. אני לא מרגיש, אני רואה, כי יש את בלנסי. זה נכון. ואז אנחנו נראה אם דראו אמיתיים או מפדים של מישהו. אוקיי, אז הכביש תלך וה... לא, הם תמיד עבדים.
כמעט. שאלה עבדים של לופו של מישהו אחר. לופו מנת קרב מודרנית. רגע, ברגע שהעכביש מגיע לפה, גלגל זמן. אוקיי. אני מניח שלעוקץ גם יש זמן? כן. אוקיי. אני צריך לסלק את כל הדברים הקודמים מפה. עוקץ עושה 18, מידנט עושה 22, למה מידנט לא מופיע ביוזמה? הוא הופיע ונלחם. אוקיי. אז דבר ראשון, מעבר לסלע מופיע פה בוליווג and spears you. אני רוצה גם אותו. יש שם דברים מגיבים לי נורא לאט, זה יותר לאט ממה שאתה מצפה. אני רוצה שהוא יהיה מספר 1 והוא יהיה מספר 2. אני רואה. לא, אני אוהב את זה מאוד שהתעלמת מכל הסימנים שצל צייר על הרצפה. קוראה אותי. אוקיי, אז first of all, you get speared. Spidey, no. ובגלל שהתחבר כך טוב, זה קריטי. אוקיי. אז 16 פירסינג וגלגל קון סייב. קון סייב. לפויזן? כן. לא, אין רזיסטנס לג'יינט ספיידר. לא. אתה מרגיש שאתה רע על הצורב כשפוגע בגפיים שלך ומתחיל קצת להתקשט, אבל אתה מצליח לעמוד בזה, וגם הבחור פה משליך על הספיידר חנית. 19. אז 3 פירסינג וקונסייב. Spider is paralyzed. And poisoned. אז תור מידנייט, גלגל קונסייב. still paralyzed. מה עוקץ עושה? מה הגובה של התקרה? פה? אני חושב שדי גבוה. אוקיי. 30 פיט. 30. סבבה. אוקיי, אז מה שהוא יעשה, הוא יעשה דבר כזה. עוקץ... בוא נראה רק מה המהירות שלו. אני רק רציתי לוודא משהו אחד. אוקיי, כן, הפליי שלו זה 40. אז מה שהוא עושה הוא פשוט יעוף לתקרה או יפתח את הבור מלמעלה, הוא ייכנס לתוך הבור וישדר בצורה מחשבתית את כל מה שקרה עכשיו. זה שהוא פתח את הבור למעלה, זה שיש שני בולי ווקס ושתקפו את העכביש המסכן שלנו שלא עוזר כרגע. אני רוצה שהוא גלגל סלייט אוף הנד. אוקיי, אני מניח שזה דקס כי זה מה שיש לו. לא, גם אני, גם אני טעיתי, אילם. אוקיי, אז הוא עושה את זה בתורו, כל מי שרוצה להצטרף מוזמן לגלגל אינישטיב, אל תזיז את הדמות שלכם משם. אוקיי, אנחנו צריכים אבל את הטוקנים בשביל לגלגל אינישטיב שזה... הנה. שמעתי, משם אל תזיז עדיין. כן, כן. כלומר, you got this, you don't really need me. כרגיל. שנייה, שנייה, רגע, רגע. בתור בולי וואג כזה הוא ניגש לעכביש
ומתחיל לגרור אותו לפי מעלה. אני יכול לשאול שאלה? כן. בגלל שתכננו ההפתעה ולהפתיע, אנחנו לא מקבלים סטלף לראות אם מפתיעים בנו או לא? בשביל זה ביקשתי מנגרגל סלייט אוף הנד, הוא עשה את זה בצורה שהם לא שמו לב. אוקיי, סבב. אגב, אני מאמין שהוא עדיין בלתי נראה, למרות שהבור לא. כן, הוא בלתי נראה, לכן... כן, לכן הם לא שמו לב. טוב, צל יצא מהבור, ילך למעל הכביש מספר 2, לא, ילך מעל הכביש, הצפרדע מספר 1. רגע, כשצל יוצא מהבור, מה מחזיק אותו באוויר? העובדה שהוא בלבל 10. הוא יכול, כל הזמן שהוא עדיין הולך, הוא הולך על איזה משטח שבא לו, כשהוא מפסיק ללכת. זה תקף גם לזה? Vertical surfaces? I think so. הוא כאילו רץ ככה להעביר לבד. Vertical surfaces וליקוויד, לא על התקרה. אבל כן יש לו קיר כאן, ליד, קרוב. זה בטוח שאתה יכול לקפוץ למטה ולא יקרה לך כלום. גם זה. זה נכון, אבל ממש רציתי ליפול עליו מלמעלה. אז אני די בטוח שבור יש לך מספיק מרחק קפיצה עם הסטרנגת שלך. אין לך שום בעיה לקפוץ מעליו. טוב, בסדר. צל יוצא וקופץ אליו וצועק תוך כדי באוויר. אני מצטער לעצמי שאתה יכול, הרי הבור הוא כמו באר בעומק של 10 פיט, וכל עוד מי שבתוך בפנים מושפע על ידי הכבידה של הבור, זאת אומרת למטה, אתה מטפס כלפי מעלה, אז אתה יכול להתפס כלפי מעלה, לתפוס את הקצה של הבור, ואז כשאתה עדיין בפנים to leap וככה לשגר את עצמך לכיוון הבחור. I will do it, אני רוצה להוסיף סלטה. אוקיי, כרגל אקרובטיקס. על הקיר של הבור, ומשם דופק סלטה לאחור על הבוליבור. גלגל אקרובטיקס. אין בעיה, אני מגלגל אקרובטיקס, ותוך כדי זה אני רוצה לצעוק סופרייז מונק. זה לא my friend Pendro level of acrobatics, אבל זה סלטה לא רעה שאתה נכן נוחת על ה... משפריץ את המי ביצה, אפשר לראות את ה... את הרצפה של הביצה לרגע. אני רוצה לראות עליו בכאילו... אני רוצה להיות... תחשוב ככה. אתה מכיר איך אנשים כאילו קופצים עם ידיים צמודות לגוף שלהם ומנסים לקפוץ הכי גבוה שיש? לא. איך אני אתאר את זה? אוקיי. אני רוצה לקפוץ עם הראש שלי לתוך צפרדע. כאילו, על הראש של צפרדע. לנגוח בו. גלגל unarmed strike. סבבה. יש לי אגב שאלה. כן. Would this could be considered a sneak attack had it been a blade? אם זה לא היה עם unarmed strike, כן, זה היה sneak attack, אבל אתה רוצה לנגוח בו, אז בוא נראה מה קורה. זה נכון, אני בהחלט מעדיף לנגוח בו קודם. אגב, תגיד, איך... בעצם כל האקשן שלך, והמובן שלך זה רק המובמנט לקחת לך לצאת. בקום המובמנט פיט שיש לך. כן, זה נכון. יאללה. האם אני יכול לקחת את זה כאדוונטג'? שנייה, אחד אחד. אדוונטג' בגלל שהוא סופרייסט? כן. אבא! אז... unarmed. גלגל עוד 3D6. גלגל עוד 3D6. אי של! Just to do what I להדגים מה התכוונתי. אז אני חושב שכולם רואים את צל ככה מזנק מהבור החוצה, ורק עוקץ ומידני שמסגרת רק אולי להסתכל רואה פשוט טיל שחור קטן head first לתוך הבולי וורג, פשוט מועך אותו לתוך הביצה, גם משפריץ ענק של מים, וגם צל נעלם לשנייה מתחת למים, שהוא יוצא שוב ככה, מנער את הראש שלו, כשפשוט כל הפרצוף שלו, כל הראש שלו מלא בדם, וbrain matter, ואיכסה של צפרדע, this thing is no more. ערן, אני לא הייתי אמור להיות עכשיו עם 25, בואי נשתף. לא, כי אנחנו היינו ב-18 באותו הזמן. לא התחלנו בהתחלה.
אני, רגע, אני רק רוצה להדגיש שאני תקפתי את זה, שעדיין לא פעל, ולא את מספר 2. כדי שרצית להציל את הקביש, זה מה שאני הבנתי. לא, הקביש יוצל, אני לא מותג מזה. אני רוצה שמספר 1 לא יקבל את התואר שלו עוד מעט. אוקיי. זה no witnesses, אירן. אז תור אברוס. אני אעשה מהלך מאוד... רגע, אני רק... כן, שלצל עוד כמה דברים. זהו, סליחה. כן. אוקיי, אחד נט? כן. כן. טוב, אז אני עושה על 2. Toll the dead! אני לא אקפוץ למטה ואחטוף נזק. זה כזה... היי, יו! I told you! אז wisdom saving for me, 2. אוקיי. Save for wisdom. לא! לא, הוא חוטף 9 נזק, אבל זה לא מוריד אותו. דמי. אהבתי את התשעיות. אהבתי מאוד את התשעיות. זה, על זה שיחקתי פה. 9! כן. זהו? 9. כן. עכשיו תור קיירו. אוקיי. אני עולה על המטטה, אף מהבור, רואה את מספר 2, and I eldritch blast. קיירו, דיפלומסי, דיפלומסי. This is how I diplomacy. זה דיפלומסי סגנון מאבטחים של בית חולים. תשעה כדורים קודם למרכז החטר. תעשה דיפלומטיה כמו צל, דיפלומטיה צלילת ראש. הצעתי לו הצעה שהוא לא יכול לסרב לה. קרן לייזר לפנים. בדיוק. זה דיפלומסי של מג"ב. קודם שישה כדורים לחזה, אחר כך נשאל אותו איך קוראים לו. כן, ברגע הזה שיר ששוכבת עד עכשיו על המטטה שלה, היא רואה טיפה לבטה מחוץ לפתח של הבור, ומתחילה לעשות צלנו ונקי כי השתנה לה כיוון הכבידה. אגב, אני מוסיף את ה-temporary hit points, כי אני הרגתי מישהו. Midnight, con save. Oh, 15 temporary hit points, נורא בכלל. Oh, עשה משהו. כן, אז אחרי עוד כמה שניות, הקביש מתעורר ומצליח לנוע שוב. אתם שומעים אוסף קללות בפיליין, שאף אחד לא מדבר חוץ ממני, מכיוון העכביש. כן, שירו מצביעה מעל העכביש, ואומרת לך בראש, לא לשם, לשם ולשם ואז לשם. אוקיי, היא מתחילה ללכת לכיוון הזה. ואז שיר נכנסת שוב לבור. 5 נקאפ שנשארו לה. כן. קיירו חוזר בחזרה גם עם המטטה, זה כמו איזה צרעות, ובאנו מזה דדתה וחוזרים בחזרה. לפני ששיר אומרת, אל תשכחי ליד הפסל של המזל הרב פונים מזרחה, ממשיכים ישר עם המקדש פונים דרומה. מידי פונה מזרחה, נתקד בקיר ואז כזה, לא הבנתי, וממשיכה לרדת. לא, לא, לא. אני מניח שחזרנו לפרוטוקול בור? כן, כן. פרוטוקול בור. אוקיי. אז אנחנו עוקבים אחרי מידנייט. אני מתחיל ללכת על המים, על הרצפה, ואז קיר, ואז תקרא, והולך על הפי. ומתי שהוא יקב ראש? לא, אני מקווה שהדם שלי לא יורד למוח, הוא נשפך מהלב לתוך הריאות. זה יותר הדם, הוא פשוט עיסה של דם וכל מיני דברים אחרים שתמיד ככה מסתובבים בתוך הגוף. אדם נכנס נשפך מהלב לתוך חלל הריאות ואז מתערבב. אין איזה שום איזה סבר הגיוני איך הכביש בגודל הזה ישרוד אי פעם. אמור לי חנך. אתם יודעים, אתם יודעים שלחומר הזה שנקרא של אדם של הכביש קוראים הימולף, והוא נחשב הנוזל היקר ביותר בעולם. יואל, יש לי מילה אחת בשבילך. קסם מג'יק. אוקיי, הכביש מתקרב ורואה פה שני שלדים של מינוטאור עומדים על הקצה של האדמה, איפה שהביצה קצת נגמרת ומתייבשת, ופשוט מחכים.
עושה רברס. הם תוקפנים. ביפ, ביפ. לא נראה שהם עושים משהו. לארד ספיידר עושה ביפ. כלום? כלום. פה יש את המקדש עם הפסלים המוזרים ועצור. צל איתי. כן, פחות או יותר פה גרגלו הזמן. אוקיי. עכביש ועוקץ. כרגיל. היי, אתם הפרעתם לדברים, אז הדברים קורים. אבל למה הם תוקפים עכביש מסכן? זה לא אשמתנו שהם חיים אחרי מה שעשינו. קודם כל אני על התקרה, אני מסכים. כן, אבל הם, יש להם dark vision and they can see you. אבל הם לא רוצים לאלף אותו ולצרף אותו לתשב. כמו כן, למה מידנק מפיקה אור? היא אמורה לעשות את זה? לא. היא לא אמורה לעשות את זה. לא, פעם קודמת היא הלכה עם מנורה. עכשיו לא. פעם לא. אוקיי, אז... one guy shoots you with a hand crossbow. That's thinking stupid wrong. 14. פוגע. 14 פוגע? 14 זה השריון שלי, כן. אוקיי, אז זה 8 פירסינג וקון סייב. רן כזה, מה, כל כך נמוך פוגע? אני לא רגיל! חשבתי שזה יותר, פשוט חשבתי שלכביש יש יותר. קון סייב קודם. 14. 14 לא מצליח, you are poisoned. You are poisoned, השאלה היא poisoned זה על הכביש או על כל השינוי הצורה? כי זו שאלה טובה. זאת שאלה טובה באמת, מה אתם אומרים? אם זה אפקט קסום לדעתי זה אמור להיות על הכל, אבל אם זה משהו מונדיין בדם זה אמור לעבור לדעתי. זה רעל. זה פשוט רעל. זה אמור לעבור. כן. זהו, כי אתם חושבים אם זה היט פוינט עובר. נזק עובר. לי יש בעיה אחרת. כן, אבל... אני על התקרה ואני בגודל של 60 פיט. מה? שוב? כן. הוא קיצור נופל מהתקרה כי הוא כבר לא עכביש יותר. אני נתן לך שזה כן, שזה נשאר, זה פויזן באמת... כמו שהנזק עובר, אז גם הפויזן יעבור. באמת שזה נשמע לי הגיוני. אני הייתי מגלגל עוד קונסים. בסוף התור. לא, כאילו שאתה הופך מווילד למשהו אחר. בסדר, בסדר, אני אקבל את זה. אבל זה יהיה הקונספט שלי. לא! And poisoned. סליחה, זה poison. poison רגיל, כל השפעות של poison. נפלתי, כמה אתה רוצה? הגודל של המערה הזאת 30 פיט, אז 3 קופשש. למה 2 קופשש? כי אתה נופל תוך מים. כן, בנזק שאני מגלגל לעצמי אותו. זה מדהים, אתה מגלגל גבוה, שצריך לגלגל עצמך נזק. או על חדרי קבוצה. ואז הוא זז לכאן. תור מידנייט. מה גובה המים? ברך. פיט? מה? פיט? 2? 3? אז אני כאילו עם המים פה ככה? זה מים שהם בערך בגובה הברכיים של רוב האנשים. אוקיי. גובה ברכיים של רוב, כן, אני בגובה של פלוס מינוס, זה הגובה שלי, אז... אז... אני יודע ש... אני בטוחה שהחבר'ה יופיעו. זה לא תלוי בנו.
זה תלוי על... זה תלוי על בתוך חגורה ש... על... על רגל של אים. אני מניח שהאים חכם מספיק בשביל לפתוח את, ה... את הבור. כן, כן, מה ש... עכשיו התור של האים? לא, עכשיו תור מידנייט. מידנייט, בוא נוסק של תשנה את צורה עוד פעם. זה מה שהיא עושה. שכחתי לשנות. You want to fight with me? Okay, I will fight with you. Okay, אני חושב שה-AC שלי נמוך מדי ואני הופך לצר. Giant Snapping Turtle. Snapping Turtle. Snapping Turtle. Yeah, יש לו, יש לו שיריון סבבה. כן, כן. טאב הנינג'ה האמיתי. לא נראה איפה הצאב שלי. הנה הצאב שלי. נכון, הוא גם לארג'. כן? לארג' ביסט. אמפיביסט, סטייבל. פייטינג. יפ. ואני מתחיל להתקדם את כל ה-40 פיט שיש לי בטווימינג וטווימינג. עכשיו, לזה מה שאתה הופך אם אתה רוצה להיות טנק. הוא איפשהו פה, נכון? כי זה בערך הטווח ראייה שלי. Swim 40, זה הגיע מהכיוון הזה. אוקיי. 40, בערך עוד מרחק שלי. באמת, אני אגיע עד אליו לזה. אך! פה, זה 40 שלי. 80. אוקיי. עוקץ? רן, אני חייב להגיד לך שזה די לא נוח לי שאני לא רואה מה שהאים שלי רואה, כי קשה לי לעשות החלטות שהאים שלי היה עושה כשאני לא רואה את, את הדברים שהוא רואה. אני חושב שזה, אני חושב שזה יותר מתאים ויותר נכון, ואם אתה רוצה מידע ספציפי אז תגיד. אוקיי, איפה, יש, איפה הוא רואה אויבים שנמצאים? יש אויבים כ-80 פיט דרום דרום מזרח. וממש במשך המערה. דרום דרום מזרח. אוקיי, בערך כאן? כן. אוקיי, ורק שם הוא רואה אויבים? אין אויבים בשאר הצדדים האחרים? לא. אוקיי, אז מה שהוא יעשה, הוא יהיה... מה הגובה של התקרה כאן? זה גם פחות יותר לאן שמדנית לך. הגובה התקרה הוא 30 פיט. 30 פיט. ויש קירות, יש קירות מאחורה, ויש קירות מצדדה, ויש קירות בכל מקום. יש אפילו קיר שיכול לשים, ומי שיצא משם יהיה במחסה. אוקיי, השאלה האם מי שיצא משם ויהיה במחסה, האם הוא יוכל לראות את האויבים? לא, הוא יהיה במחסה. הבנתי. אוקיי, אז הוא עושה... כן, אז הוא פשוט פותח את זה במחסה שם, כי הוא לא יכול להתקרב מספיק לאויבים בשביל לפתוח את הבור ושזה יהיה רלוונטי. ושם הוא פותח את הבור, נכנס, ומדווח כרגיל את כל מה שהוא ראה. אוקיי, אני רק שם את כולם שם, וכל מי שזז יחשב שיש לו 5 פיט פחות. אוקיי. מישהו מזיז דברים? לא, לא ידעתי כלום. אוקיי, אני אנסה את זה שוב. בואו מקום. זה השפת גוף של הצד שהוא. שוחה לכיוון האלפים. בואו מכות, בואו נראה אתכם. התנהגות ארסית לחלוטין. אוקיי, כולם גלי זמן. כן. כל מי שעוד לא בפנים. אני לא מאמין שראיתי אי פעם הצו מתנהג בצורה ארסית. זה צו שמתנהג בצורה ארסית כזה. אה, התור שלי יהיה בקרוב. איפה הטוקן שלי? היינו. כל מי שיש לו כמה כאלו תיזהרו שאתם בוחרים את עצמכם ולא את הפמיליאר. אוקיי, אז זה היה עוקץ. הראו השני יורה שוב עם הקרוסבור שלו על הצו. על הצו. מחתי ורץ. לא נורא. אני כלב. אני צב, יהיה לי קשה לעבור את זה. כן, המחסום הזה זה נחשב דיפיקולטי ריין. אוקיי.
תור שיר. אוקיי, ואב רוצה למטטה עם שיר, כן? אם זה מה שאתם רוצים. או שאב רוצה ירד, אלון. תחליט. סופייז וויזארד. לא שומעים אותך. שתקת את ה... לא יש לי גם אותן. He's deafenest. He's deafened. Yep. Can I undeafen? I don't think I can. Oh, and רק אילו יחזיר. אלון, אתה איתנו? תבדוק איזה מיקרופון מוגדר. אלון תעשה רפרש לעמוד, כי אם לא דיברת הרבה זמן, אז הוא מארגן מחדש את כמה הוא שומע אותך. תעשה רפרש. אתם משתמשים בדיסקורד דרך האינטרנט? דרך הדפדפן? לא. אני לא מאמין בלי להשתמש בדיסקורד דרך האינטרנט. דרך הדפדפן. למה אתה כזה אדם רע? האפליקציה לדעתי. אלון, תבדוק אם הגדרות המיקרופון הוחלפו, כי יש לך שניים. זה עושה לי בעיות אותו דבר. תבדוק אולי יחליק לך בין המיקרופונים. כי באמת שלפעמים... גם למרות שפרנס, שהתוכנה שאני משתמש בדרך כלל, תומכת בקול ותומכת בווידאו, אני בשביל זה משתמש בתוכנת דיסקורד האמיתית כדי לי, בשביל היציבות והאמינות. לא, אני לא משתמש, אני משתמש בזה. He's alive! הבנתי מה הבעיה, אני חושב. מעניין. האם אבא רוסי יחד עם שיר על המטטה או לא? כן. אוקיי. אז היא... היא רואה שם את הדרך. Why not? האמת? לפה נראה לי טוב. דידי! מה? We can דידי. We can dimension door. אוקיי. לפה, כאילו להמשך במערה מאחוריו. How can you see that? He doesn't need to see. היא מהקצה של הקיר. זהו, you technically can't see that. אז... אז היא תזוז 5 פיט לפה. טכניקלי אני לא חושב שדימנשן דור אתה צריך לראות. הוא לא, אבל הוא צריך לדעת לאן הוא לכוון. היא תזוז 5 פיט? But does she know where she's aiming? That's the question. אתה יודע מה? גרגל אינטליגנציה. או אינטליג'נס סייב, מה שיותר נורך. הלו? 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 כולם נתקעו לי קצת. אוקיי, גלגל אינטליג'נס סייב. אינטליג'נס סייב? לא, אמרתי, זה אתה כדי לראות. אוקיי. את הזוז את ה5 פיט האלה הצידה כדי לראות, ואות ה5 פיט כדי לצאת מהבור, 10 פיט סך הכל. ואז תקפוץ לשם את התה והאברוס. אתה עדיין מכוון למקום שאתה לא רואה. אז תראה לי בדיוק, לאן אתה מכוון. אני רואה את זה. כן? אני לא רואה שאתה רואה את זה. פה. 10 פיט. אוקיי, זה בסדר. דידי, ואברוס אמור להיות פה מאחוריי. You're flying at like... אבל את פחות עפה בצורה שהראש שלך כמעט נוגע בתקרה ואברוס כמעט נוגע ברצפה. היא יורדת למטה כדי לחסום את הדרך לדראו בגופה. אני שנייה אוריד את זה והיא תגיד להם לכו לכיוון השני! והיא תדחוף את הדראו שיותר צמוד אליה לאחור. טום טום. לשם! אוקיי. זה... והיא תוציא לו לשון בתור פעולה אחרונה. אומף, דוחפת על הקיר מינוס 20. היא עושה לו... צל. אני לא באשטק, איזה כיף. אוקיי. צל יתחיל בלעשות את זה.
וונדרפול. ואז הוא יטפס החוצה, ירד למטה על הקיר, רביט זוז, אתה מפריע לי, ויתחיל ללכת צמוד לקיר כדי לנסות להבין מה קורה פה בכלל, כי הוא לא רואה שום דבר מעניין מאיפה שהוא נמצא. נכון, אתה קולט צו גדול בקצה הטווח הראייה שלך. זה בטוח שזה די צריכה. בסדר, צל ימשיך לאורך הקיר, אני רק צריך להבין כמה צעדים עוד יש לי. תגדיר לי אתה, יצאתי מהבור זה 5 פיט, לרדת למטה. האמת, רגע, מאיפה שאני נמצא עכשיו? אתה רואה את הסרגל שלי? אני רואה את הסרגל שלי. אוקיי, אתה ב-20 פיט, לפי מה שאני סופר. סבבה, צל יעשה בלינק לפה. נו, יופי, מצוין. בלינק, לא זה. סבבה. אז יש לך okay. עוד 35, נכון? כן. אבל אין לי מתקפה, אין לי ערך בלהיכנס כרגע לשם. אתה יודע מה? לא, צלי יעשה בלינק לפה and he will hide behind a turtle. You can't hide behind a turtle. Okay, בסדר, אז צל will blink over here and he will just keep hiding. דרך אגב, כשאתה זז בסטלס, אתה זז בחצי מהירות. מה? כשאתה זז בסטלס, אתה זז בחצי מהירות. בגלל שלהיכנס לסטלס לקח את האקשן שלי. כי הוא רק רוג אחד, אין לו קאנינג אקשן. לא, למה הוא לא יכול להתחבא מאחורי צו ענקי? כי הצו הוא לא קיר. אפשר לראות מתחתיו, אפשר לראות מסדדיו, הוא לא מחסום כללי. אבל הוא יתחבא פה? אני יכול להתחבא פה מאחורי הרבל? אתה לא חייב פול קאבר בשביל להתחבות. צריך קאבר כלשהו או איזה אובסקיורמנט כלשהי? אתה לא יכול לעמוד שם כי יש שם צו. I see. כן. אני יכול לעמוד פה? יכול לעמוד פה? כן, פה נקפוץ לכאן פשוט. כן, אתה נפרץ. הייתי קופץ לפה ואז ממשיך למטה. עושה 1, 2, 3 לכאן. אז לתלפרט לכאן וכן, שם אתה יכול לקרוא. I'm hiding. You are hiding. Yes. הבחורצ'י כזה התעצבן על שיר שדחפה את החבר שלו. וירביץ לה פעמיים, פשוט ככה נותן, הוא עוזב את הקשת שפשוט ככה נופל לצד שלו ומרביץ לה פעמיים עם השור סורד שלו. ישר משפט על פגיעה בכבוד הנשק, זה נשק של 75 מטבעות זהב. לא זורק את הנשק. למה פגיעה בכבוד הנשק? כי הוא זורק נשק, הנשק היקר. הוא לא זורק, הוא כמו בן אדם חכם, כשיש לו נשק טווח, הוא קשור בחבל לצד שלו, ואז כשהוא עוזב אותו, הוא פשוט נופל לצידה. אמרתי שאפילו יש את זה לשרביטים של שיר, ולאנד קרוסו שלה. אוקיי, אז 24 to hit. שנייה, רגע, זה מאוד משתגיד. זה מה שקורה כשלא מכבדים את הכבישים של האלה שלכם, והיא עושה שליט. אוקיי. זהו מצידו, תור אברוס. טוב, אברוס. יטיל את זה. כן, מבחינתכם יש להם שמות אבל אין שום סיבה שתדעו אותם, אז מבחינתכם זה אחד. כן, וזה שתיים. אוקיי, אני מטיל גריס פה. תסמן את הריבוע. תסמן לך את הריבוע פה. זה 10, אתה יודע, לא 5. אה, זה 10? כן. נכון. כן, זה 10 על 10. 10 foot square. אוקיי, אז אני אשים את זה פה. רגע. נהיה, אני אסרטט שוב. אתה יכול לשנות גודל של ציורים, אתה יודע. כן. זה לא משהו. לי לא מתאפשר. אני פוחד קצת וזה כאילו מעזבן. קיצר, כאן. אז הוא צריך לעשות דקסטריטי. או ליפול פרון. אני חושב שהוא יבחר ליפול. יבחר ליפול, סבבה, יבחר ליפול, אין לי בעיה.
לא, זה הגיוני, יש לנו הרבה דברים. מה? הוא אומר שזה הגיוני. אתם שומעים בקשר הטלפתי בראש אשר אומרת אברוס הופך רדפים לעץ העצועים. כן. מידנייט. זהו. מידנייט, במקום לטפס על הדבר הזה, היא הולכת לדחוף את כל המכשול הצידה כמו שצבים צוחים כזה. פשוט להזיז את זה לצדדים. גלגל אתלטיקס. נכון שמה שצל ככה רץ קדימה, מתחבא מאחורי אחד הבולדרים, ואז פשוט הצב כזה ממשיך בתנועה איטית אבל מכוונת כזאת, היא פשוט ומפלס פה את כל הדרך. זה יהיה, זה אני חושב יהיה כל המובמנט שלך, אבל פילסת פה דבר. כן, אני אמשיך את כאקשן את המובמנט שלי אליו. אוקיי. אני חייב להגיד שזה נורא מלחיץ. 25. זה לקח לי 25. פה לפה. אוקיי. אני יכול להמשיך to shove the creature to the wall? פשוט תמשיך. זה כבר עוד פעולה. אבל אני רוצה, זה בדיוק התפקיד שהיה לה ג'אגרנטים בתחילת מלחמת העולם הראשונה, ללכת לאט ולהפחיד. קיירו. אוקיי. אגב, בהזדמנות ערן אני רוצה לדבר איתך על הקטע של היוזמות, כי זה ממש מוזר שהיוזמה שלי הכי גבוהה ואני פועל אחרון לדעתי. אוקיי. אוקיי, זה לא אני. יש לו זמן משלו. טוב, אין לו, אבל לא משנה. בכל מקרה... עכשיו יש לו. כן. בואו נגיד, אני מתחיל להגיע לכאן, אני אהיה כמובן על המטטה, יש לי 50. רגע. תזיז אותו. אוקיי, זה 3. אז בואו נגיד, נתקדם עד ל... בואו נגיד, אם אני מתקדם את 50 מזה, אז עדיין יש לי... 14? לא, 4 דקות. חבר'ה, חזרתי מה פספסתי? הצו פשוט הזיז את כל ההפרעה שהייתה לו בדרך הצידה. כן, ואברוס הפך את אחד מהאלפים לצעצוע. ויאללה, אני פשוט יורה על שני קרניים. פיו פיו. אחד ושתיים. השני פוגע. וזהו? כן, ואחרי עוקץ פשוט יתחיל לעוף גם לכיוון. הוא קצת יתרחק ממני. שיביא את הפורטבול הול. כן, כן. הוא מביא איתו את הפורטבול הול והוא מגיע לכאן. אוקיי, אז גריס זה דיפיקולט טרין, אבל זה לא האלף הנכון, ובבירור, והוא די בבירור נראה כמו דיפיקולט טרין, אז איפה זה ייקח 10, איפה לא נכון, שהוא בא אלינו, אוי, ראו לא נכון, ערן, לא, הוא בא אליי, יואל, אולי, אם הוא בא אליי הוא חוטש ממך אתה. הוא בורח ככה בחריץ בין הצו לקיר ורץ לתוך המים, כאן מדלג מעל המחסום, רץ לתוך המים ונסה להשיג את הדרך מעבר לקיר. אז צו יכול לנשוך אותו. אם אני נושך, לא, סנטינל. כן, סנטינל. אני אשאר זה נפלא. אז תנשך. בייט. בדיסאדוונטג' כי אני פויזן. כן. to me. Nope.
9, הוא מכתיר. אני שואל דרך לרפות פויזן. אם רק היה לנו דרואיד בקבוצה. טוב, שיר. שיר אף היום בתתה מעליו, ועושה לו כמו הכתרה של אביר, עם המחשרבית מעל כתף אחת, מעל כתף שנייה, ובמצח שתי קרניים. והיא אומרת לו, מהיום אתה אביר מת. נכון, אתה מתקיף מטווח אפס. חמש פיט. כן, רוסבו אקספרט יוצא, אמרתי, עוברת מעליו כדי שהוא לא ידחף לאחור. אין לי אטאק רול, זה אדוונטג' בין 5 פיט. סבבה, זה עושה לו טון הנזק. כן, והיא אומרת, אתה באמת תהיה אביר מאוד מאוד טוב, ומחתירה אותו לאביר עוד פעם שנייה עם קוויקן. אאו, אאו, אאו. אז ה-6 זה אמור להיות 14. אוקיי. אז סך הכל זה 20... תוסיף את החשבון, תוסיף את ההערות האלו. להתקפה. אני... זה לא מאפשר לעשות את זה בדין וביון. אני לא מבין, אני עשיתי את זה. אני אנסה שוב. אני מניח שאתה רוצה לו. אוקיי. צל. אין ברירה. צל יעשה בלינק לפה. כדי, רגע, יש לי נוט שצריך לסגור. אני מדבר לעצמי, אצל ככה עושה בלינק, לא לרצפה, לקיר, ואז עושה קפיצה ופשוט תופס אותה ועושה לטקל לרצפה על המים. האמת שמה שחשבתי לעשות לו זה דווקא לומר לו ממש בשקט בתוך האוזן, ובנוסף לזה לעשות גם את זה וגם את זה. זה היה עצוב, אבל בסדר. סניק אטאק, סבבה, קון סייב. הוא, רגע, 27, 27 פוגע, כן. קון סייב. אני חושב שהוא סטנד. מעולה. מה זה ייקח שאני פשוט אגרור אותו חזרה לכיוון כל שאר החבר'ה? חצי, זאת אומרת, על כל תנועה שלך, על כל פיט שאתה עושה, עוד פיט. לי יש 50 פיט, אז אני יכול לזוז לפה ולגרור אותו לכאן. כן, יש לי 50 פיט, זה הכל? איזה עלוב זה. עלוב ממש. God damn it. מגוחך. אוקיי. כן, סבבה. אז אני אקח אותו ואני אגרור אותו בצמוד אליי. אתה יודע מה? רגע, זה אומר שאני יכול להזיז אותו סך הכל 25 פיט, נכון? כן. האם אני יכול להעביר אותו מעליי? כלומר, לחשב את זה כך שאני בעצם מעביר אותו להיות מעבר אליי? כן, אבל זה לא יכול לסופית. 1, 2, 3, 4, 5. קיצר, תעביר אותו הכי רחוק שאני מצליח להעביר אותו בבקשה. אם אני זז כאילו 15 פיט, נכון? כאילו לפה. אז אני יכול להעביר אותו לפה, מעולה, מושלם, בדיוק מה שרציתי, אני עבר לפה. ותראה, כאילו... זה גם אתה מצחיק, הוא קופץ עליו עם סכין, ופשוט ככה נמליח, נותן לו איזה גרוף למוח תוך כדי, והוא כזה, אז צל פשוט תופס אותו, וכזה הולך כיוון השני, טה-טה-טה-טה-טה, ו... זה מניח. בזמן הזה אני אומר לו באוזן, ואני אמשיך להגיד, אני אמשיך להגיד לו כשאני עושה את זה שוב. It will all be over soon. כן, לגמרי. אוקיי. הבחורציק השני, הבחורציק השני יקום על הרגליים, זה עלה לו 15 פיט. והוא ינסה לעשות, זה עולה לו 10. אז יש לו עוד 5 פיט תכלס לכאן, ואז הוא ינסה... לא, דיפיקל טרין. נכון. הוא כולל האקשן שלו? זהו, ואז הוא זז עוד ככה, ו...
ככה? כן. מי שרוצה את הכל, תן לי בזמן. מי שרוצה את האופוטנטי, מוזמן. רגע, אני אנסה גרפל, לא יודע מה. שיר אתה תנסה לקפוס אותו. עבור שמחתי. תנסה להפיל אותו לאדמה, אירן. אוקיי. זה שוו עתק. כן. מינוס 2 זה קשה, אבל יש סי. שנייה, תן לי להיות בטוח שאני יודע מה התכונה הטובה שלו בהקשר הזה. כן. רגע, יש לי שאלה, הוא יכול לרוץ על המים בכלל שהוא רץ מהכיוון ההפוך? המים בעומק פיט או שניים. רק אני צריך לשחות פה. יו, אני לא מאמין שלא אמרתם לי את זה קודם, הייתי אומר לו ואז מטביע אותו. לכן, זה מה שחשבתי, שאתה תקפוץ עליו וטקל עם למים. No, my way is funnier. הוא צועק לתוך המערות באלפית. אני מניח שאברוס מבין שהוא אומר פולשים. אני מניח שגם מי שלא דובר אלפית. שיר עונה לו בשילוב של אלפית ואנדר קומן. תודה על הצעצועים שאתה מביא לישר אלינו. אברוס. גדמת. רגע, מה הגובה שלי מהרצפה? אתה על הרצפה. חמש, אתה מעל. לא, אתה עומד על הרצפה. אוקיי, אני עומד על הרצפה, יופי. אז אברוס... אם תרצה או לא, אתה הפרנטליינר. טוב, אברוס יגרום לחרב שחורה להופיע לו ביד, הוא יתקרב אליו, ויגיד לו, הלו, הלו, מי פרנד. Are you here to die? Hello, a slash. רגע, זה אמור להיות ביתרון. טוב, 18, אבל אני מניח פוגע. גלגל שוב. רן, מה הנשק שלהם, ה-long range weapon שלהם? בולט או... הם משתמשים ב-hand crossbow. הוא... אתה מכניס... מנסה להרביס לו עם הלב השחור הזה, הוא מרים את השורצות שלו וחוסם אותך. היי, זה לא יפה. שוב. לא אפילו תכוון תמיד לגלגל ביתרון. כן, כן, לא, אני כיוונתי ליתרון וכאן 19 עוד פעם. לא, זה פוגע כי הוא יכול לעשות את זה פעם אחת. יופי. זהו. מיס טרטל. מה לקרוא לכם? מידנייט תלך את הארט טרן הזה 15 ביט. היא הולכת לשם, אוקיי. אוקיי, 10 פיט, נשאר לה עוד 5, והיא פשוט... היא חושבת כמו חתול, אבל היא לא, היא קופצת עליו, אבל היא שם. I try to push him under the water. אוקיי, מכיוון שהוא סטנד, אז אם אני לא טועה, בגלל שהוא סטנד, הוא אוטומטית נכשל. כן, אוטומטית נכשל strength and dex throws. אז אני אחשיב את זה גם לאתלטיקה. אז זה פשוט צל מניח draw stand, צב גדול עולה עליו ומועך אותו למים. והחל מהסיבוב הבא, it is joking. And this is going to be fun. How heavy are you? האם אני יכול לסמוך עליך וללכת על השני? אקסטרימלי! כמעט מצל. הוא כמעט מצל, יש לדבר. תאר לעצמך צו, רק הוא בגובה של סוס וברוחב של שניים. מינימום 750 פאונד. הוא עצום. יש סיכוי שאתה תוכל להרים אותו עם החגורה, אבל שם זה נשאר. זה עם חגורה ואינהנסביליטי נראה לי. אוקיי, אני מניח שזה היה מידנייט. קיירו. כן, קיירו לא מרוצה מזה שאחד ברח. אבל עדיין יש כאן את זה, נכון? את שתיים. קיירו לא ברח, הוא עדיין פה. קיירו לא רואה את שניים. שניים כרגע מתחת לפיט של מים ומתחת לצו. אוקיי, ואם הוא יתקרב הוא יראה אותו? לא. קיירו, no freaking way. קיירו,
איפה? איתנו. לך לכיוון שיר. לא, שילך מהצד שני, יש שם דרך לחסום אותו. או על צד שני. תמשיך בנהר. טוב, ממשיך בנהר. עוד מעט גם תבוא משם תגבורת. מכאן כאילו? לא, מהצד השני. אתה מתאר לו את הנהר, היא תגיד לך את הצד השני, כי היא הייתה שם, אבל אתה מתאר או לא? כן, כן. יש לנו תקשורת מחשבתית, אני יכולה פשוט... כן, היא אומרת, היא שולחת לך את התמונה של החלק פה, שיש פה אפילו בהמשך פנייה למטה, איפשהו כאן פלוס מינוס. יופי, יופי, אוקיי, אז אני מתקדם את החמישים פיט האלה. ובוא נראה אם אני רואה כאן משהו. טוב, אני כרגע לא רואה כלום, אז ready action ל-Eldritch Blast והאימפ שלי גם מתקרב, כי למה לא? יגיע לכאן. אוקיי, מיסטר צ'וקס אלוט. צל שמע באופן לא מובן למה גרגורים מכיוון הצב. הצב לא... אני אומר לו... איך צבים מגרגרים? צב לא מגרגר, חתון מגרגר, אבל מישהו מה, הצב הזה מגרגר כרגע. צל אומר לו, טיט, דוג, טרטל, סטי, גוד. טוב, שיר. אוקיי. שיר תעוף לכאן, ותעוף מעל אברוס. ותלטף לבחור את הראש, ותגיד לו. שנייה רגע, רק אני אדחוף אותך למטה ואז נדבר. טוק טוק. שני מחטיאים. ואז היא הולכת לכאן ואומרת, את פה תתפוס אותי והולכת עוד צעד לפה. כן, למה לא? היא עושה את הקופטונטי. אתה גבוע בלפגוע ותגיע מולי. צל. צל יסתכל על הצו ויגיד לו מוח, הנהן עם התשובה היא כן. אה לא, סליחה, הוא לא יכול להתקיף כי הוא פשוט בריאקשן. טעות שלי. תמשיך. אתה מתמודד איתו? ספלוש. אוקיי, אז מה שצל יעשה יהיה דווקא לרוץ לכיוון השני. בואו נראה כמה זה לפה. 15, לא, אני צריך עוד אחד לפחות, אז 20. בואו נראה מה אני רואה פה. כן, הוא ימשיך גם לפה את ה-30 שלו בערך לכאן. אז 30? אני במקום נכון? כן. הייתם רואים אותך. כן. זה כבר 55. רגע, ואם הייתי פה? זה 50. הבנתי. אז אין אי צל, כי לא רואים צל. כל בסדר רבותיי, כל בסדר. hold action. רגע, האם בא לי? כלומר ממש בא לי. אוקיי, קבל hold action להטיל אקספקטו פטרונם על האויב הראשון שאני רואה. זה טנדה, זה בספלסטון נשארה? לא, אתה תבין עוד מעט. אוקיי. אם יצל באיזשהו שלב אומר איפה הוא, האם הוא אומר? אני אומר, אני עקפתי את האבן ממזרח. אז היא מצביעה עם היד ודי טלפתית ואומרת, הכי מזרחה, החלק התחתון, החלק הדרומי, משם הגיע פעם אחרונה הפקור שהרעל שלהם לא עבד עליהם. וזה היה מפה. לא הבנתי מה אמרת, אבל בסדר. נהיה, אני מתכנן את הבריחה שלו. כן, הוא יעשה את זה, אלא אם כן מישהו יעצור אותו איכשהו. צור! איפה? צור בדרך, כשהוא מגיע לפה,
הוא satisfies. הוא satisfies my expecto patronum. פה, אבל בסדר. בסדר גמור. אני משתמש ב-6 charges of wand of magic missiles. אוקיי. רגע, דבר ראשון, לפני זה, אברוס רוצה לנסות לעצור אותו? כן. תרגלגל. אני מנסה. הווטרן, רק אם זה משעשע אותי, ואני לא צריך לעבור דרך שיר כשאני אומר שהיא 5 פיט גובה כאן. כן. היא גם תנסה לעצור אותו, עד שיעבור את גלגל. למה זה לא ביתרון? טוב. גלגל את היתרון שלך. לא יודע למה זה לא ביתרון, תבדוק את הגדרות שלך שוב. לפעמים אולי צריך לרענן את הדף. כן, he will parry you again. Go for it. ולגבי האתלטיקס, לגבי האתלטיקס, לגבי האתלטיקס, roll this. לא, שיר, פשוט אני הולך קופצת עליו ומחזיקה אותו כשהוא פה. אז אני מניח שאני עוד לא יכול לראות עליו. זהו, הוא תכלס לא מגיע לטווח יד של צל, כי יש שם, משום זה אמור להסתיר, למה זה לא מסתיר? זה מוזר. אני לא יודע. בסדר, אני אקבל את זה, אבל למען האמת, כן, צל... יכול להיות שבאקשן כדי לנסות להשתחרר. דבר ראשון, לא, הוא נחשב, הוא נכנס לטווח של צל, אז כן, do your thing. רק שנייה. One of... יפה, כן. מצוין. 6 או 7? 6 charges. לא, אני לא סכן את החפץ, כן? סיכוי קלוש. זה אומר 8. אין לי סיבה. הרגע. קוף 4 פלוס 8. לא, זה 8 מיסיילס. מיסיילס. רגע, איך אני... דיספליי וייט? לא. כן, זה פלוס 5 מיסיילס. צ'ארג'ס, כן. אוקיי, מצוין. סטור רימוב, למה אני לא יכול להטיל את זה? פשוט, גש לספלס, תכנס עליו מג'יק מיסייל דרגה 6 ותגיד לו קאסט. אוקיי, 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 ספלס. מג'יק מיסייל. לבל 6. קאסט. אוקיי, זה היה מאפן, ציפיתי לא יותר. אז פשוט תכנס על הכפתור של 1 קוף 6. זה... לא, זה לא עשה את זה. לא, זה לוקח את הגישת ה... יש כמה אפשרויות, אחת לגלגל פעם אחת, השנייה לגלגל לכל מיסייל, לא עושה לגלגל פעם אחת. אוקיי, אז אני לא יודע. כמו שזה נראה. לא מבין מה קורה פה. גלגל 8 קוף 4 פלוס 8. לא, 7 קוף 4 פלוס 7, כן. 7 פלוס 7. לא, 3 קוף 11 פלוס 5. לא, שחר, לא הזמן עכשיו. טוב. אמפי. גרוע. כל הסיפור הזה מבלבל. גרוע, גרוע ממש. אז כזה, הוא מתחיל לברוח כששירקס פשוט ככה תופס אותו You're not going anywhere, ואז פשוט כזה חצים ככה מגיעים מעבר לסיבוב שינק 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 ואז כזה Yeah, he's not going anywhere. פלומפ. אני אומר לו dodge this. Yeah, he's not going anywhere. He dead? Yeah. עכשיו זה רק סק, וזה היה כבד מאוד להרים את זה. אברוס. היא אומרת בראש. אוקיי, אברוס מתחיל לרקוד. עוד הפן עובד. ועולה... כן, ועולה על המטטה. איך זה מרגיש? דבר שני, איך זה נראה? כי אתה צריך לתפוס על המטטה ועדיין לשמור על הריקוד שלך. אתה יודע מה? זה כזה, תחת כמו ברנק דנס כזה, שהוא כזה... לא, אחרי שאני חושב על זה? לא, אני אומר שהוא עומד על המטטה ורוקד. בשביל לרקוד, you need one hand free. הוא עומד על המטטה, אירן, לא תופס מלמטה. אז איפה שיר נמצאת? בחלק הקדמי של המטטה, הוא באחורי. אם אני צריך יד אחת בשביל לרקוד, אני פשוט זורק את החרב, עולה, וזהו, כאילו אין... ברייק דנס על מטטה. אוקיי, מידנייט קונטיניו צ'ומפינג? אתה יודע, כשלרקוד על מטטה אתה לא יכול לזוז אותו, אתה עושה כזה... מידנייט מתחילה לקפוץ במקום, כאילו, מנסה להכניס אותו לתוך הבוץ? כמה קרקעית ניתנת לדחיסה?
לפחות קצת. You will not shoot me, Aaron, you will. תעשה התקפה עם כוח. פתח זריות לשמה. אבל זה מגיע להם, הם מתעללים בבעלי חיים. זה נכון. זה נכון. פלוס שש. להשתמש בבית שלי כאילו? אתה חושב בבית, פשוט נספור את ההתקפה. שנייה, בסוף התור של צל הסטן פאג. הוא פרון. הוא פרון. פרי לא ממש עוזר במקרה הזה. הוא פינד. אני אגלגל לו constitution save לראות אם הוא מצליח... לא לשתות בוץ? משהו כזה. אני אגיד שבזאת רוצות לו מספיק אוויר מהריאות ש... די גומר לו סיבוב נוסף. וכן, הוא תקוע בתוך הבוץ. קיירו. טוב, בסדר. אני אתקדם עוד קצת כי לא ראיתי כלום משם. בואו ננסה להתקדם כאן. בואו נראה. כאן גם אין שום דבר מעניין כרגע, אז אני אתקדם. זה היה 35, אז יש לי... זה היה 25. סליחה, עוד 15. אני רואה את זה בתור לשערים של העולם הבא, מישהו מת מכלי הקסם, מישהו נרף לראש, ואז רואים מישהו מעוך לחלוטין. What happened to you? A turtle. טוב, I'd say a sorting hat was worth it. תגיד, הדרור הזה שכאן הוא עדיין לא מת, נכון? זה שכרגע נלחם עם הטרטל. נגיד ש... כי אוקיי, צריך יכול פשוט לעוף לשם ולנסות לעקוס אותו בינתיים כי משעמם. לא, הוא לא יכול. למה לא? כי הוא מחוסה בצו. יש? אוקיי, פיינה. אתה צריך משהו כמו סיקן אינגרדיאנס פיירבול שעובר דרך פינות, לא, פיירבול עובר דרך פינות, כמו סיקן אינגרדיאנס שעובר דרך פינות לחסל אותו. סבבה, אז כרגיל רדי אקשן לאלדריג' בלסט כשאני רואה אויב שלא מאוד רוצה להגיע. אוקיי, מה שקורה עכשיו זה שהדראו הזה מנסה להשתחל החוצה ממתחת לצו. האם אתה רוצה לגלגל אתלטיקס או שאתה רוצה שאני אגלגל מול ה-18 שלך? אני בטוח לדעתי. כן, נראה לי גם. קח את ה-18. אתה גם לא מת, אתה לא ידוע בתור. אני אקח את ה-18. אוקיי. כולנו מכירים את הקוביות של יואל. או! הוא מצליח להשתחל החוצה, ואתה רואה אותו ככה יוצא מה... נאבק מתחת ל... שריון התחתון שלך, יוצא החוצה וכזה... ומנסה לברוח. אז הוא מפעיל סנטינל ואני מטביע אותו. הוא ינסה לברוח, תתקיף. הוא מגיע לכאן? הוא מנסה להגיע לשם. נראה אם הוא יגיע שם. לא, סליחה, הוא לא יכול. הוא זוכה לחוצה ואז הוא נעמד ואז יש לו בערך 10 פי תנועה. 19 לא פוגע בו? 19, he will parry your bite. אוקיי, אבל עכשיו אני רואה אותו. אני מאמין שכן. יאללה, אז אלדריץ' בלס. אני רק מבקש תיאור איך דראו עושה פרי לבית של מצב ענק. שהוא מלא בגוץ. הוא בא ככה, הוא בא ככה לנשוך אותו וכן ככה שינק, תוקע לו את החרב הקצרה בדרך ואני אולי אפילו צו נעקים לו את החרב, אז עוזב אותו בשביל עוד אחת. זה מחטיא אותו, אז הוא משתמש באקשן שלו כדי לעשות את זה ו... סקיל בויים נוראים יש לי היום.
את זה. יש מבט מאוד עצוב מהצו שהולך... לא, טנגו! היה לו סיכוי אחד לנסות לנצל מזה והוא הצליח. תור שיר. אוקיי. שיר עדיין אפה בגובה קרקע. זה 35 פיט. אתה לא יכול ללכת לכיוון שממנו מגיעה הטיפורת שלך והיא מצביעה לשם. אתה לך, יש לו עוד 25 פיט, דדה לכאן, לקיר, ואחרי זה יש לה רק עוד 5 פיט תנועה. אז זה פומטום. השני פוגע. בחמש פיט תנועה האחרונה שלה היא תלך לכאן, היא תסתכל על היונטי הזה והדראו. Quick and stick ingredients. מה שהיא רואה שם, מה שהיא רואה שם, זה המערות ככה מתפסלות נעימה, נפתחות קצת, נסגרות שוב, יש פה בלגן של מערות. מה שהיא רואה זה שלוש סטים של שלשלאות שמחוברות לקיר של המערה. ואליהן קשור, לאחד מהן קשור דראו, שנראה לבוש באותו ציוד מרשים כמו שאר הדראו שראיתם עד עכשיו, וגם מה שנראה כמו בת אנוש עם פנים קצת זוויתיים וחדים. אוקיי, היא תקרא להם בשילוב של אלוויש ואנדר קומן. מי אתם? אתם רוצים לעזור לנו להשמיד את החבר, את האלה שתוקפים אותנו? הם לא דתי, הם לא מאמינים בלוף, הם תקפו עכביש. אבל גם את מי שעונים בלוף היינו הורגים, זה בסדר. כן, אני חושב שברגע שאת יכולה לראות אותם, אז לפחות הוא יכול לראות אותך. והוא צועק לך בחזרה, הצילו, תעזרו לנו, ותבחרי שפה אחת. תורסם. היא תענה לו באלפית, בסדר. והיא תגיד לחברים שלהם בו... כך כבר שהמצלמה שלי לא עובדת, אתם לא מבינים כמה, באמת. היא תגיד להם באלפית, בסדר, והיא תגיד לחברים. שם למטה יש להם שני אסירים, נשתמש בהם בשביל להרוג את האויבים. צל מסתכל על הדראו, הוא מרים לאט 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 את האצבע לשפתיים שלו ועושה לו And the terror returns to his eyes, in clipo, attacking him, trying to stun him, and then I'm going to try and pull him back and whisper to my turtle, אני מחזיר אותו, אני מחזיר אותו. You lost your play toy. רגע, בוא נגרום לזה לקרות. בלינק, אז אדוונטג' אני הולך לעשות את זה יחד עם הדגל, אז בוא נעשה את זה. 16, לא פוגע. טוב, אז התקפה השנייה שהיא כבר לא באדוונטג' לצערי. 24. דאגר פלוס אחד, הבלט והפרופישנסי שלו. זה מגוחך. 8 ועוד 4. Can you handle that? לא. Do I get sneak attack? I don't know. אתה טכני כבר לא נסתר. ואין אף אחד לידך, אז כמו אתה לא. אין לך. עם צל יצאב אחד יותר. צל פוקץ. כן, אבל אתה עייפת אותו מי שם. נו, סטנד. נופ! האמת שבכל מקרה גם מוקצה. כן, בכל מקרה הוא לא היה בטווח. אז גם כזה, אז גם כזה. יש כאן, יש לך, יש פה עוד הפתקן. פוף, הוא נעלם. What the? Never mind. תגרור אותו חזרה הכי רחוק שאני מצליח ואני אשים את עצמי לידו. יש לך תנועה מלאה, לא? אז... רגע, אתה מבלבל אותי. אתה יכול לקחת אותו עד ל... אה לא, סליחה, זה רק 25, אז נהיה חישוב מסלול מחדש. אני
אני לגמרי רואה קבוצה של פלדינים ולופל פייטר מסתכלים על טקטיקת הקרב שלנו. תעביר אותה לצד שני שלי, תחליף ביניהם. ומקבלים חלחלה. ככה, אנחנו אחלה בטקטיקה שלנו. הנקודה שהוא לא unconscious, הוא stunned. כן, הוא רואה את הצו ושייך אברוס. מה הגובה? שיר מעל הגובה הקרקעון? שיר מרחפת בגובה הראש שלך. שנייה, אם אנחנו... בגובה הקרקע. בגובה הקרקע? אוקיי. כן, אמרתי את זה. אם היה התחלה את הגובה הקרקע כדי לחסום את הדראו. אז היא מרחפת בגובה הקרקע, בגובה שלך. אוקיי. אני מחזיר את החרב ו-ready action עם מישהו קרוב אליי. אוקיי. היא כן אמרה שפה יש לנו allies. מידנייט. איפה? למטה. כן, אבל אני מניח שאת... רגע, תור יואל, תנו ליואל. אני יכול למשוך אותו ואז לעלות עליו כתנועה, או אני... זה האקשן שלי. זה יהיה... הבית לא כן, אבל הבית לא נותן שום דבר מיוחד, אז אני אגיד שזה יהיה פעולה באמת להפיל אותו ולשבת למצב שבו אפשר לשבת עליו. או שפשוט נשאח אותו. Either way. אוקיי, אני נשאח אותו בזה. טוב, בית. זה גלגול רגיל בשבילך. אתה סנאפיק טרטל, אתה נושף אותו, הראש שלו נעלם בקיבה שלך. זה חיה מפחידה. בעולם האמיתי. 23. כן, you can say you bite his head off. No, I wanted him to drown. אני תופס את הראש, יורק אותו לרצפה, ואז מטבע את שיניהם. כן, זה כזה קלינק, פשוט מוריד את הראש, זורק אותו לרצפה, ועוד כזה עם רגל אחת. ושיר אומרת בראש, ואתם התנדמתם שזה בעיה שאני לא קלחת ראשים. ובצורה מאוד מאוד עדינה היא מנסה לשלוף את החצים שלו עם המקור. זה כזה והכל נשבר. כן, אני אלך על השני. צל מלטף את הראש של מידנייט, אומר גוד ג'וב, גוד דוג, גוד טרטל, וירד למטה בחיפוש אחר החצים האחרים. צל, צריך את היכולות שלך מהר, בוא. אני בעצם יורד למטה. אפשר לקחת את החיצים? אתה מספיק מהיר לזה, אבל בוא. בסדר גמור, אני בא. או שיט, מה אני רואה שם? רגע. אפשר לקחת את החיצים? עצרו הכל. ניר, מה עצרו הכל? את מי ששיר דיברה עליהם לפני שעה? אלה השבועים, אוקיי. כן. אז כן, יאללה, מכים ישר אליהם. אז כששיר מתקרבת אליהם, אז האישה הזאת היא קצת מסננת... איזושהי כללה לכיוונה בשפה שהיא לא מבינה, והאלף ככה קשור ככה לקיר כזה, אל תשחררו אותנו, כל דבר חוץ מלהישאר פה עוד יום, אני אגיד לכם מה שאתם רוצים, הוא מדבר על זה באלפית. האם אני הבנתי מה הכללה או מה השפה שהיא דיברה? לא. אני רוצה לקבל אינסייט על מה שהיא אמרה לי, אם זה דבר טוב או רע. מי אמרה? לא. אז בבקשה. בקשר לטלפתי אתם שומעים, guys, I'm a little stuck. I'm not feeling so well. No, I'm a little stuck. Portable hole, please. Okay. Unstuck yourself. Can. אני אומר לו באלפית, אני רוצה לשחרר אותך, אבל אני רוצה קודם להבין, מה קורה פה? שנייה. דראו תוקפים עכביש? כשאתם שולחים, כשאתה שולח את עוקץ קדימה ובוא תעצור שם, הוא אומר, הוא מדבר לך שהוא רואה אישה מבשלת אוכל, עומד לשם, יש איזשהו שולחן עם כל מיני תרכיבים סליחה, נראה כל מיני תרכיבים על קימאים, היא פשוט עומדת שם ועובדת על זה. אוקיי, אז בזמן שהם מדברים איתם אני שנייה אלך לחקור שם. לא, תמתין. אוקיי, אז אני אמתין. ותפסיק לתקע בקירות. מה זה? תפסיק לתקע בקירות. למה? לא הלכתי בקיר. בהצלחה, קיירו, תיזהר לא למות לבד.
כן, מה קורה? אני ממשיך להתקרב בצורה לא עניינת. יש אנשים בדרך. כן, אני מתקרב, כאילו. לא, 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 והיא מתיישבת קצת פשוט עם המטפק. ספליט. זה מה יש. אני מתאר לעצמי את צל עושה את המין לגולס כזה, פשוט מטפס על הצו על הגב. אני תופס עם המקור את אחד השרשראות ופשוט עוקר את זה. הוא עושה את זה בהליכה אחורה. איזה, של מי? כן, לא למדנו מהבחור בכינור, לא ישר לשחרר. כן, אבל רגע, טקניקלי לא הייתי בצנה הזאת. לא, היית שם, בטח שכן. נופ. כן, היית. נופ. לא, התמונה תהילה באזור, היא לא הייתה שם. זה היה סקרול, לא מידנייט. מידנייט שולפת את הדראו. רגע! רגע, שיר אומר, למה שאלפים חומים כמוכם, כי אתם לא בצבע אפור כמו אברוס, התקפו הכביש? אז מידנייט תופס את אחד השרשראות, מושכת אותו מהקיר בלי בעיות, וגם את השנייה... לא, לא, היא תופסת את אחד, משחררת, תופסת את השנייה, אבל לא משחררת אחרי שהיא שחררה אותו מהקיר. אז זה כזה, משחררת אותו, תופס את זה, וכזה, אתה רואה אותו ככה מרגיש בסדר עם זה ש... זאת אומרת, זה מוזר שיש לו ככה איזה עדיין שרשרת תלויה לו מהיד, הוא נושא כזה... do you mind? היא מתחילה להרים את הראש ו... לגובה. אתם יכולים להגיד הצו שלכם לשחרר אותי? היא לא כל כך מקשיבה, היא רוצה כנראה תשובות. למה אם תקפיא את הכביש? קו שעושה מה שהוא רוצה. תגיד לנו בבקשה. מה אתם רוצים לדעת? למה הם תקפו את הכביש? האלפים המוזרים האלה כמוך. הם לא כמוך. זה מפור. אולי כן כמוני, אבל הם לא בדיוק. כמה אתם יודעים מה שקורה פה, בקומה הזאת? אהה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 
את המידע שלנו אם אתה לא מבין על מה אני מדבר. אז ככה, הוא ככה, אז שם ככה מצביע במשך המסדרון, במשך המנהרה. יש כמה נגות, אתם יודעים מה זה נגה? נחש גדול, כנפיים כאלו. כן, רצינו לדבר איתם, אנחנו מחפשים אותם. הם אוהבים להכריח אנשים לעשות מה שהם רוצות. וכל מי שהם לא מצליחות, תקוע פה. אתה אומר מצליחות, כל הנגות הן נקבות? קצת קשה, אני לא כל כך מבין יותר מדי בנחשים, לא יודע לגבי איברי רבייה שלהם, אבל I think so. אז אתה לא יודע איך הן מתרבות. סתם שתדע. מעניין. אוקיי, אז בואו נמשיך בזה. אוקיי. אז רגע, ומה אתה? מי אתה? למה אתה פה באמת? קוראים לי זירק, וכל מי שנמצא פה, כולל הבחורה הנחמדה הזאת, שגם היא עכשיו כזה ממש מוציאה לו לשון, ורואים ככה את הלשון הטיפה יותר מדי ארוכה ומפוצלת שלה, והוא ממשיך, כל מי שפה נמצא תחת שליטת הנהגות. לא, אבל מה הסיפור שלך? למה שנציל אותך? אני נכפיתי לעשות דברים בניגוד לרצוני, ואני פשוט רוצה לחזור הביתה. לא, אבל זה קשור. זה הבית לך. למה שאנחנו נציל אותך? מי אתה? האם אתה טוב לנו? רע לנו? אנחנו נציל. איפה הבית שלך? איפה הבית שלך? כמה מקומות למטה? למטה? מה אתה רוצה שם? איך אתם חיים? מה החברה שלכם? אנחנו רוצים לדעת אם להציל אותך או לא. אתם רוצים להיכנס עכשיו לענייני תרבויות? אין לנו זמן לזה. לא שמעתי מה הוא עושה שם. סורי, לא שמעתי מה הוא עושה שם. הוא אמר שאין לנו זמן להיכנס. הוא לא רצה לענות, אז היא אומרת, תקשיב, לנו יש זמן, לך יש פחות, אז
ספר לנו למה שלצים אותך, אנחנו לא מכירים אותך, לא את האישיות שלך, אם אתה נחמד, לא נחמד, טוב לנו, רע לנו. You're a long way from home. כרגע אני יכול לעזור לכם כי אני יודע דברים שאתם לא. אם תעזרו לי, אם תשחררו אותי, אז אני יכול לעזור לכם. כן, אבל אני גם לא יודעת הרבה מאוד דברים ואני מסתדרת נפלא. אתה לא צריך לדעת משהו כדי להצליח, אז למה שרצים אותך? כל פעם ששיר אומרת משהו שמידנייט מסכימה או לא מסכימה, אז מידנייט עושה קרן עם הראש, או לא עם הראש, אבל בגלל שהוא קשור אז הוא אמור לנו. אז... אז אתה צריך רק להסביר לנו באמת למה שנציל אותך. אני מבטיחה לך שאם את באמת נשמעת אתה טוב לנו ואנחנו נציל אותך ונדאג שיהיה לך טוב. ככה, בעיקרון כבר עזרתם לי, רק תוכלו לעזוב את השרשרת, אני יכול לעשות את הדרכים פה ועכשיו, לבד. לא, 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 אתה מה שנקרא שבוי. טלפתיה, תשאלו אותו. מתכוון לרדת מטה, כאילו זה יהיה נחמד לדעת גם איפה המדרגות. אני רוצה שמידנייט תגלגל וויזדום סייבינג פרום. אז איך אתה לא לתכנן לרדת למטה? מה יש למטה? זה הבית שלך. פאקינג דמת עם הקוביות. וואו, זה בגלל הפלוס שלי כבר. אני פשוט מבין בי בכסף הזה. בגלל הפוס של... הדיסי לא היה כזה גבוה, אבל בכל מקרה האישה הזאת ככה מסתכלת לכיוון הצו ואומרת לה בקומן בקול כזה רגוע וברפי כזה, אבל למידון זה נשמע כמו מילים מדבש, פשוט אומרת לה אולי תשחרר גם אותי וזה מידנאי פשוט עשה את זה. אנחנו מזהים שכאן... אז מידנייט מורידה את השרשרת ושמה את השרשרת מתחת לרגל שהוא לא ילך לשום מקום, עוקרת את ה... זה כזה ככה, רגע, אולי זה וואו! טוב! משחררת שרשרת אחת של היונטאי ואז את השרשרת השנייה ואז היא כזה מסתכלת, שחררתי אותך, נכון? ערן, אנחנו... זה תחיל לא לשחרר, כי עדיין מחזיקה אותה. ערן, אנחנו מזהים שהיא ביצעה קסם, נכון? יש לה איזה גם ורבל וגם מטיריאל. השאלה היא אם זה יהיה לו קסם. זהו, היא לא מטילה איזה מטיריאל. מה זה? היא פשוט אומרת. אוקיי, אבל זה... אבל אין לנו מזהים שמידנייט בהשפעת קסם. כאילו... אני חושב שכשמטילים סוג'סון אז מזהים שמישהו יטיל את זה, לא? היא עושה את זה ורבלי בלבד. ורבלי, אז כן, אבל כן שומעים. לא, שומעים, השאלה. אז לא, אז רגע, אם היא עושה את זה ורבלי בלבד, ברגע ששיר רואה את מידנייט מתחילה משחררת שרשרת אחת, שיר תליחה עליה תיעד ואומרת לא. אני... אבל היא כבר תעשה את זה. כן, אבל אחרי שהיא מתחילה לשחרר, אתה יודע, שהיא לא תזרוק את השרשרות, שתתפוס אותן לפחות. אני בינתיים מכוון את המטה על הדמות הזאת, ואני אומר, אנחנו מאוד לא אוהבים את זה שמטילים עלינו קסמים. We don't like magic here, my friend. ואם תמשיכי ככה, זה לא יסתיים טוב בשבילך. חבל. איראן. כן. You seem like a nice person. כן. כמו שאני רואה את זה כרגע, יש לנו דראו שכבול אל מתחת לרגליים של צו ענק, ומה שאני יכול רק להמר שזאת נגה, עכשיו כבולה לתוך ידיים או פה של צו ענק, ושניהם נמצאים בתוך cone of silence. אוקיי, מה שקורה, בגלל שסוג'סטשן עובד כקסם, והיא ביקשה ממידנייט לשחרר אותה, אז מידנייט פשוט עושה את אותו טריק עם הדראו, פשוט קורא את שתי השרשרות מהקיר ואז ועוזבת אותם, ואז ככה הבחורה קמה ומשפשפת ככה את הידיים שלה, ואז כזה מתחילה I will snipe the chain. אבל ערן, אמרתי, בזמן שמידנייט משחררת, שיר עושה דיספל. זה לוקח לה אקשן אחד לעשות את זה. I will snipe. אבל אז הכל שקט, אף אחד לא שומע כלום. זה בסדר, אין לי בעיה להטיל.
סאטל ספל, דיספל. צל רוצה... אז אתה עושה דיספל לסיילנס. הסג'שטיין קרה. הסג'שטיין קרה. שחררה אותה. צל רוצה לקשור לה את הפה. צל רוצה לקשור לה את הפה, שלא תוכל לדבר. היא לא רוצה שתקשור לה את הפה. היא מוזמנת לעשות כנגדי אתלטיקס. רגע, יואל, בינתי, נושכת אותה? אני נושך את השרשרת. I will snipe the chain because I'm a sniping turtle. גלגל התקפה. It's not sniping, snapping. זה יותר גרפי, לא? מה? הוא משתמש, הוא תכף משתמש בהתקפה שלו, אז כן, גלגל התקפה, אתה רוצה לתפוס את הסוג של cold shot לשרשרת. אז לא, היא מזיזה לך את השרשרת בשנייה האחרונה, ו... רגע, אז בסוף, שיר עשתה דיספל לסיילנס? לא לסיילנס. אמרת שהסיילנס שלו קיים, לא יצא כאילו. אז היא מנסה ככה לשמור מרחק כזה ומנסה לדבר אליכם, אבל לא שם כלום. לא, אני עושה לה גרפל. אוקיי, גלגל גרפל. אתלטיקס? כן. נורמל, כי אני לא באדוונטג', למרות שהייתי עושה בלינק עליה, אבל בסדר. אתלטיקס. כן, למה זה לא גלגל? הנה. 20, כן, בסדר. 20. נופ. ערן? שנייה, רגע. אז ככה, היא מנסה להתחבק ממך, אתה פשוט תופס אותה ותחס מחבק אותה עליה, וכזה עושה לך, וכזה, ועושה לך, וכזה, פוי על אף. רגע, למה? למה? יצא לי 20. נכון. לא, תפסת. הוא אמר. אז אני מחזיק אותה. כן. כן, ערן, שיר תעשה דבר כזה. היא מטילה פרנץ על עצמה, שאין בזה ורבל, זה בסדר. והיא תיתן את המבט הכי עצבני וכועס באישה הזו, ותזיז את הפה ותגיד לה, כך שהיא מתקורת שפתיים כתבים, את פועלת בצורה מאוד מאוד רעה, פויה, ילדה רעה, לשבת ולשמוע מה שאנחנו אומרים, אם את רוצה להמשיך ולצאת מפה. היא דרך לך כזה... כאילו, אינטימידיישן עם פרנץ, ערן. זה מה שאני עושה. באותו זמן... אינטימידיישן עם פרנץ, זה פרצוף כועס. היא לא שומעת אותך. היא אין פרצוף. אין פה שום דבר. אמרת עכשיו הרבה מלל. כן. אמרתי שהיא מזיזה את הפה בנוסף. היא יודעת שיש סיילנס. זה חלק מ... תנועה, זה כזה. היינו להעביר את כעס. היא דרך סלח כזה... אני בינתיים הולך לזאת שהוא תפס אותה ועשה לה גרפל ומתחיל לקשור אותה בחבל. אני כל מה שאני מנסה להגיד זה, הצב מרים רגל ומחכה שמישהו ישים את השרשרת, שמישהו יוכל להוריד את הרגל, וזה גם היה סיפור. אז... קיירו בינתיים מתחיל לקשור אותה... קיירו לא צריך לקשור אותה, שים את הזה מתחת לצב, הכל בסדר. אני חושב שנקשור אותם וקריין נשים אותם בפורטבולול, שנוכל לשים אותם בפורטבולול לכל... קיירו חכה. עדיף לקשור קודם, אחר כך לשאול שאלות. אני אומר ואני ממשיך לקשור. לסובב את החבל. הוא מתחיל ככה לקשור אותה, אני מתחיל מלמטה, כי צל מחזיק אותה למעלה, והיא מנסה לו, בזמן שהוא עושה את זה, היא מנסה לו כזה, כל הזמן כזה, על הראש, כל דבר שמתקרב ליד שלה. אתה יודע מה, ערן, ועכשיו שיר תעשה בקומון מיינר אילוז'ן עם כתובת של שמציעים ראשים מעופפים. היא מנסה להפחיד אותה. ראשים מעופפים? כשמציעים ראשים מעופפים, זה מה שכתוב על פלקט גדול האבן שחרוט עליו ביתדות. אוקיי, אני לא בטוח שהבנתי, אבל... היא רוצה לומר לה, אם את מנסה פעם נוספת לצאת מפה בצורה מלוכלכת כזו, אנחנו נחסל אותך. גלגל אינטימידיישן. אני מבין שאינטליג'נט סייב זה רק בשביל להבין מה כתוב בשלט. היא כזה... אני אנסה להגיד עוד משהו, אבל סיילנס. אז צל, מה התוכנית עכשיו כשאנחנו לא שומעים אותם והם לא שומעים אותנו? וגם בזמן הזה הדראו כזה מנסה ככה לדפוק על הרגל של הצב כזה אקסקיוז מי, וגם לא מסוגל לשמיע כלום. השאלה שלי היא שאנחנו נותנים את הקצה של השרשרת לתוך הפה של הצב, קושרים את הפה שלה כדי שהיא לא תוכל לדבר, ואומרים לצב, לכת לצלול.
אבל הם נראים כאילו יהיו לנו שימושיים. כן, הם לא נראים מסוכנים, אז למה אנחנו... הדראו לובש את השריון שלו ואת הבגדים היפים שלו, אבל אין לו חרב, אין לו קשת, אין לו כלום. גם לא אין כלום. ערן, כמו שאתה אומר את זה, יש לי רק אופציה אחת לעשות. מה? הוא נפשיט אותו. כן, יש לו שריון ובגדים יפים. מה שאני מציע לכם, קודם כל בואו נרגע, פשוט נקשור את שניהם. כדי שנוכל במקרה הצורך בזריזות פשוט לזרוק אותם לתוך הפורטבל הול ולקחת אותם איתנו. אני לא זורק אותם לפורטבל הול. הם יחנקו שם. כשהם קשורים... כל האוצרות שלנו והשטויות שלנו שם, אני לא נותן להם להתקרב לזה. יש גם עולות מטומטמות של נשק וציוד בתוך הפורטבל הול. אם אנחנו אבל קושרים אותם... אתה אף פעם השתחררת מלהיות קשור בתוך מחסן של נשק, נכון? ערן, צריך תזכורת בבקשה. איפה שראינו את הפסל של צל עם שני הסכינים הנוטפים? זה לא הפסל של צל, אבל בסדר. הפסל של צל מבחינת כל הפארטי זה הפסל של צל. מי שיודע את זה, הוא יתפלא מזה. הפסל של סט. צל. תודה מידנייט. אוקיי, אז הפסל של צל הייתה שם וואח, רבננט, שאמרה שהיא רוצה שאנחנו נתמודד עם הנגה. למה? מה היא הייתה צריכה שם? אני לא זוכר בשביל. לנקום את המוות שלו. יותר מדי שבועות. לעבור לעולם הבא, זה מה שהיא רוצה. כן, אוקיי, היא רוצה לעבור לעולם הבא. Settle her business והיא תוכל לעבור לעולם הבא. טוב, אם היא באה להתפלל לפסל של צל, מה, לא נעזור לה? זה די התפקיד של שיר בעולם לבצע את הדברים כאלה, זה גם דוחת לכיוון והיא אמרה לך. אוקיי, סבבה. אני חושב את המחשבה הבאה. או פשוט ניקח את שניהם, הכל טלפתיה, כן, הם לא שומעים אותי. כאילו, אלה. בואו פשוט ניקח את שניהם להנהגה, ונגיד, שניים האלה ניסו להימלט, אנו להחזיר אותם. אז כשנעמוד מול הנגה, נתקוף! קרא לפורמיישן הזה... סינר אקסצ'יינג' סופרייז. זה נכון נקרא גט הלפ. לא חייב סופרייז בכל אחת מה... רגע, זה לא הטריק שנקרא גט הלפ? אז... קודם כל, אני חייב לציין שהסופרייז בשתי התקפות האחרונות הלך לנו בצורה נוראית, במקום שזה ייתן לנו יתרון, במקום שזה עשה, אוהבים קודם כל תקפו לנו את... נו, בגלל שהדיאם שלנו עושה מטה גיימינג, אבל... זה בגלל שהדיאם שלנו עושה מטה גיימינג, אבל, סתם, שנייה, אבל... רגע, תקשיבו, למנובר הזה אנחנו הולכים לקרוא... רגע, רגע, The Death Star Maneuver. לא, לא... אני דורש להוציא לו אינספיריישן על זה. אנחנו מנסים פה to not infringe on copyright, thank you. טוב, אוקיי. לפחות לא בצורה בוטה. The star of death. אוקיי, פעם הבאה שאתם מנסים לקבוע תוכנית פעולה, תזכירו לי להגיד לכם לא. ככה, אבל יש לנו נהדר. תראו, זה פועל נפלא, אתה אפילו קיבלת בקה אחרונה. צל רוצה לשאול... נזק זה אני! צל רוצה לשאול מה זה יואנטי? מידנייט מרימה את השרשרת ועושה לך... זה! אגב, שיר נתקלה וכזה, אז אומר את זה אנשים שיש להם עיניים של נחש ולשון מפוצלת ומשהו עם... מידנייט מרימה את ראש ככה שהיונטאי באוויר ועושה לו זה עם המקור. זה יונטאי. טוב. תראו, אם ממשיכה לנסות להשתחרר, אני מציע ש... אוקיי, אז שיר עושה עכשיו מיינר נוסף ששניהם יקראו. אתם הולכים לעזור לנו לחסל את מי שתפס אתכם. ואז נביא לכם פרס. זה מה שכתוב בו. היא התעלמת מהתשובה שלה. זה מה שהולך לקרות, ואתם הולכים להסכים.
אין לכם ברירה. שיר, שנייה. כן. אני רוצה שינת. תראה, כעיקרון, אם אנחנו שמים נכון את הדום שלנו, אנחנו בדיוק קולים אותם פה. נכון, אז אברוס, אתה יכול להתחיל לעשות כיפה? אני אעזור לקיירו צדק, כי אני צריך לקשור אותם בסוף, אני אז אתחיל לקשור? אני כבר קשרנו אותם, אני חושב. כן, קיירו קשר. תקשרו אותם, קיירו אמר קשר. עשר דקות, כן, זה הרבה. אוקיי. מה זה הריבועים האלה שמתחילים להופיע? אלון מנסה לצייר. אני לא מבין איך הוא עושה את זה, כי זה יוצא מוזר. כן. לא לפקפק בגאונות של אברוס. לא, זה לא אברוס, זה אלון. אף אחד לא פקפק באברוס, מפקפקים רק באלון. תפקפקו בי בסדר, אין בעיה. זה הפרדה בין שחקן לדמות. בדיוק. גם כי אני כאילו מנסה על האלט וזה לא עובד וזה מעצבן אותי. גם לי זה קורה, אני מבין לגמרי. חבר'ה, נסו לא להיכנס לכל אדם ואדם. כן. אחרי שקשרנו אותם, מידנייט לוקחת את אחד מה שהיה בתוך הקיר, אוקיי? החלק של השרשרת שהיה בתוך הקיר. מצמידה את זה ועושה מולד ארת חזרה לקיר. שים לי את מולד ארת. האמת? שיר בנוסף תטיל גם מנדינג. איפה אכפת שאני מלמה? שיר תוסיף מנדינג על זה בכל מקרה. מולד ארת. כן, לגמרי אני אקבל את זה. אתם רואים שבזמן שאני נדע שאתם מחזיקים אותם, בזמן שבינית חוזרת לצורה שבה יכולה להלתי לחשים, וכשאתם מסיימים את זה, אז פחות או יותר נגיד שבאותו זמן נגמר הסיילנס והם כזה שניהם ככה חזרה, ופחות או יותר אמורים עם יונוסן. זה לא היה מאוד נחמד. אחד באלפית, אחד בקומן. אף פעם לא אמרנו שאנחנו נחמדים. פעם אחת באלפית, פעם אחת בקומן. היא לא יכולה לדבר, הפה שלה קשור. נכון, היא קשור. היא אומרת באלפית. אנחנו לא אמרנו שאנחנו נחמדים. אנחנו שאלנו למה אתם טובים לנו. כמה זמן הפויזן של הדראו עובד? שעה. זה גם לא היה ממש נחמד להטיל על החברה שלנו כאן את הלחש של הסוג'סטין, נכון? זה מה שקורה כשמנסים. מידנייט הולכת בצד הסרטני, מגיעה ליונטיין ובועטת לה בשוק של הרגל. ועכשיו אנחנו מתקים פה שעה, חברים. אין כמו קצת התעללות בשבועים בשביל להעביר את הזמן. שורט רסט? כן, שורטרסט. בינתיים אני מנסה לשאול אותו... הוא ממשיך ואומר, אתם יודעים שאני אבוא לחפש אתכם, נכון? כן, אנחנו בונים בזה. תקשיב, יש לך עכשיו הזדמנות... יש לך עכשיו הזדמנות מאוד נדירה להציל את עצמך, ואני מציע לך לחשוב טוב טוב לפני שאתה עונה. תענה לנו עכשיו בכנות. מה? עוד ביקשתם שלא עשיתי. אוקיי, תענה לנו על זה. מי אתה? למה קשרו אותך כאן? שוב, קוראים לי זירק. שוב, קוראים לי זירק, ואם הייתם מקשיבים לי, אתם מבינים את זה שכבר אמרתי את כל זה. אני מבית פריס, אנחנו גרים פה בכמה מקומות מתחת, והנהגות המעצבנות האלו תפסו אותי וכמה מהחברים שלי, שלפעמים הקולות ששמעתי כנראה הרגתם אותם, חבל, וכל מה שאני רוצה זה להפסיק להיות שבוי ועבד של הנהגות, זה הכל. אתה יודע שהחברים שלך... רגע, מה הפליטים של הבית שלך? מה זה הבית? מה הבית שלך מתעסק בו? שוב, מה? מה המוניטין של הבית שלך? מה הוא מתעסק בו? מוניטין? כן, במה אתם מתעסקים? מה הבית שלך? מה זה אומר?
יש פה מצב... אינם יודע מה זה האוס, דראו האוס, שיר לא. חבר'ה, יש פה מצב שיש פה מישהו שיכול לעזור לנו עוד כמה קומות. תחשבו על זה גם ככה. למרות שאני לא סומך על דראו, אבל... עבור, אז אתה מכיר שקראת על הבית שלי רגע, מתישהו? אני רוצה לשאול את הדראו מה הוא יודע על היוונטי. לידו, הבחורה הזאת ספציפית. בדרך כלל מאוד שקטים, אלא אם כן הם רוצים משהו. אוקיי, למה היא קשורה פה איתך? כי גם עליה השליטה לא עבדה היום. היום? כמו שאני מנסה להגיד לכם. פה הם שמים את מה שזה לא עובד עליהם. רגע, מה השליטה הזאת עושה בעצם? היא מגורמת לך לעשות מה שהם רוצות? הם הופכים כל מי שהם יכולים לעבד, מי שהם לא מצליחים נקשר פה. ואיך מבטלים את זה? מחכים יום. זה עד כמה שאני ראיתי. מצד אחד אני נגד עבדות, ומצד שני החברים שלך תקפו אותנו בלי שום סיבה. כן, כי הם היו בשליטת הנהגות. ששמו אותם שם כדי להגן על המקום הזה. זה בסדר, לא בוקרים שנשפך. יש משהו ממש מוזר בלשמוע את הקלטיסט אומר אני נגד עבדות? זה לא מסתדר לי על זה. אני בן אדם טוב. זה בסדר? אני מאמין לך, בגדול. זה בסדר? אני מכירה אותך עבדות פועלת, אפשר? תרים, מילם. תן לו לדבר. כן. אני חושב שמה שצל אמר עכשיו זה שקרי. ואני אגיד למה. כי היא מסתכלת על קיירו. קיירו הוא לא אדם, והוא לא טוב. אז איפשהו בעסק הזה יש פה שקר. או שהוא לא טוב, או שהוא לא אדם. כל המשפט הזה נראה לי ממש בעייתי. אוקיי, בואו רגע נתפקס שנייה אחת. אני חושב שאם למעשה כל הדראו שנתקלנו בהם עד עכשיו היו בשליטה, אולי אם נשחרר אותו יזיעו לנו בעלי ברית למטה. תודה רבה, מישהו מדבר בהגיון. ואולי הוא משקר והוא בעצם כן בשליטה שהוא מעביר לנו אינפורמציה. שקרי. למה שהוא יהיה בשליטה וקשור לכאן? במקרה שהם יתכננו מראש שמישהו יגיע לכאן ו... אולי הוא לא בשליטה ואויב. סליחה, הוא מבין רק אלפית ואתם מדברים בטלפתיה. אולי הוא לא בשליטה ואויב. חבר'ה, תזכרו, כאילו יש פה אפשרות לזה. השאלה אם אנחנו רוצים לתמוך או להגיד... רגע. פונה לדראו ושואל אותו. איזה אמצעים הם מצליחים לשלוט בכם? כאילו קסם, סבבה, אבל מה, זה יכולת אינאית של הנהגה? לא, יש להם מטה כזה שמשתמשים בו על כל העבדים שלהם כל יום כדי לחדש את הקסם. איפה המטה הזה נמצא? אצלם, במערה שלהם, שם. הבנתי. הבית שלך הוא מקום בטוח למטה? אני רוצה שאתה תציין לי אותו. תלוי את מי אתה שואל. את מי אתה שואל? אתם הרבה שם? כן, כל הבית שם. ואני רוצה לגנוב את המטה הזה. אני... תגנבו אותו, קחו אותו, אל תביאו אותו לבית שלי. אבל אנחנו רוצים שאתה תוביל אותנו גם למטה. רגע. שהוא אומר, קחו אותו, גנבו אותו, וזה... אוקיי, אז אנחנו הולכים, תהנה, ומתחילה ללכת. לא. רגע. אל תשכחו אותי פה. חכה. איך קוראים לך? אמרתי כבר, פעם שלישית, זירק. הבנתי. מעכשיו אני קורא לך גזר. שנייה, חכה, עידן? מעכשיו אני קורא לך גזר. לא. אוקיי? למה גזר? זה שם קוד. נגמר לי כל הבני והרביט וזה. אז גזר. פשוט פיילים. אוקיי, זירק, תקשיב. חבר'ה, נראה לי שאנחנו יכולים להסכים שאנחנו רוצים מישהו שיוביל אותנו לקומה הבאה. כן. ואנחנו לא הולכים לאמץ אותו צל. לא. אוקיי, תקציב, אנחנו נעשה הסכם, שומע? נורא פשוט, אתה מוביל אותנו לקומה הבאה, ואנחנו בסדר. הוגן? אני לא בטוח איפה הכניסה פה. אני הייתי גם מבקשת. אז איך הגעת לכאן? חטפו אותי. אבל לא ראית לאן לקחו אותך? לא. אוקיי, שיר מרתית? אני רוצה גם שהוא יתחייב שיביא לנו כבר... קבלת פנים בבית שלו לפחות, שנדע שיש מקום בטוח לרדת אליו. זה אומרת בקול רם? כן, היא אומרת את זה בקול רם, ומביאה לו מבט. אם אני צריך לצאת מפה ולהגיע הביתה, אז לפחות תגיד שלא יהרגו אתכם במבט ראשון.
רגע, שנייה. נשאר מאחורינו. שלא תקבל אש משנית בטעות. יש לנו... וככה תוכל לשרוד. כי כשאנחנו נלחמים בדרך כלל יש הרבה מאוד נזק היקפי. אתה מוטט הרבה מהאזור, אז תישאר מאחורינו. מצוין, אהבתי, בוא נלך להרוג נגות. רגע, שנייה, לפני זה... אוקיי, הוא בסדר. אני, מה שאני רק רוצה להציע לכם, זה שלפני שאנחנו משחררים אותו והוא יכול לברוח לנו ולהתחפף, שהוא יגלה לנו קודם כל איפה נמצאות הכניסות האחרות לשאר הקומות. לא מהקומה הזאת כי הוא לא יודע, אבל מהקומות האחרות. זאת אומרת שנמצא כמה קומות למטה. זה לא יעזור לנו בלי לדעת יותר מדי, אבל אפשר... זה בסדר? אני רוצה מפה מקומית. אני רוצה מפה של הקומה ממנו. אני נוגעת באדמה ליד החלק ומשחררת את השני פינים החוצה. שלום? כן. ואז פונה ליונטאי. תורך. לא, רגע, למה? לאיזה צורך? איזה צורך? רגע, אחד. אתה, יקירי, חביבי, חמודי, גזר. אתה מוכן? דמת, קראת אותי לגמרי. אני רוצה בבקשה שתצייר לי, כי יש לנו עכשיו משימה משותפת, אוקיי? וככל שיהיה לנו יותר אינטל על המשימה שלנו, אז יש לנו סיכויי הצלחה יותר גבוהים, וסיכויים שלך לשרוד הם יותר גבוהים. צייר לי בבקשה מפה, שכוללת בתוכה את הסביבה הגיאוגרפית הקרובה, איפה אני יכול למצוא את המקל הזה שצריך להתרחק מפה, אצל מי? תן לי את כל הפרטים שאתה יכול, והעולם יהיה ורוד מאוד, ואתה תזכה לחזור חזרה למטה. אני לא אמן כזה גדול, אבל אם תמשיכו פה, מעבר למערה הזאת פה, אז יהיה חדר אחד, שזה חדר אלכימיה שלהם או משהו כזה, ואז תגיעו למערה של הנגות. מי המחשב... אוקיי, רגע, שיתפו אותנו למחשב או לא שיתפו אותנו? מה? אוקיי. אתה יכול לשאול, נפגוש שם. מידנייט ניגשת ליונטאי, שקשורה בצורה של... גולם פלוס מינוס כרגע? זהו, היא די ככה קשורה ככה מסביב לכתפיים, מסביב לרגליים, והרגליים שלה ככה, אני מניח, תקועות ככה לקיר. פותחת לה את הפרק ואומרת, אוקיי, נחש. אני יודעת שיש לך לשון מפוצלת, אבל בואו נתחיל לדבר קצת יותר אמת. שם. אצלי. אצלי? אני לא רוצה לשנות את השם הזה, גזר ואצלי נשמע נהדר. אצלי? אוקיי. אוקיי, I will work with אצלי. רגע, למי יש עץ? לי. אצלי. אוקיי. למה לא באים? שמישהו ירביץ לצל. מישהו צריך, אוקיי, בוא, עכשיו תוכיחי לנו אצלי שאת שימושית. תנו לי חרב. מי את? מאיפה את? למה את פה? מה גודל הקבוצה שאת שייכת אליה? איפה הם נמצאים? גם עבדים של הנגות, גם היינו גרים פה עד שהנגות הגיעו. לא יודעת כמה נשארו, אני תקוע פה כבר כמה ימים. כמה הייתם בהתחלה? כמה עשרות. למה נגות יש? שתיים שאני ראיתי. עוד משהו? חוץ מנגות? נהיה, יואל, מה? למה, והיא מסתכלת על היונטאי, אתם פה? You here! What is the real reason you are here? ולמה שנחזיק אותך בחיים? לא, אני לא אומרת את זה. אני חושב שהתשובה הכי טובה של לזה תהיה למה אנחנו פה? למה כולנו פה? תשאל את הלסטר. הלסטר מביא את כולנו לפה, גם הנגות פה בגללו, גם הצפרדעים פה בגללו. אנחנו פה בגללו. צפרדעים. צפרדעים. נכון. זה ניקה את הפנים שלו מאז, אני רק אומר. אוקיי, מאיפה אתם במקור? צ'ולט. אנחנו מכירים מישהו מצ'ולט, לא?
אוקיי. אם הייתם יכולים, הייתם חוזרים לג'ולט? כן, שם זה הבית. Interesting. I don't like your smell, but... מה עושים עם הטמבלית הזאת? היא פונה לשאר הקבוצה במדוקרת. יש לי רעיון. אני וקיירו, היא שולחת הודעה מנטלית לקיירו. כאילו, היא אומרת זה בכל, אבל מנטלית לקיירו שתף איתי פעולה. אפשר נראה לעבוד עליהם. נתיר לכל אחד מהם כללה, ואם יברחו מאיתנו, הם... ויתגדו בנו, הם לא ישרדו, וככה נדע שהם נאמנים לנו, ואומרת את זה בכל, כי גם את... אני מעביר לך במחשבה, אפשר בתכלס להטיל עליהם כאן פשוט לזרוק אותם על הפסל. לא, לא, זה בסדר, הם לא צריכים לדעת הפרטים. העיקר, העדיף שהם ידמיינו בעצמם פרטים. אז, והיא מתחילה לעשות טקס של הטלת כללה. אני מעביר לך בראש, אני לא חושב שאני לא עושה את זה, הם לא נראה לי כאלה מפגרים ואני לא הולך לעשות צחוק. קיירו שתף פעולה, קיירו יותר קיירו שתף פעולה. אני צריכה לעבוד על אנשים חכמים, תראה כמה רימיתי מול אברוס במשחק. פיין, פיין. רימית במשחק? אני מתחיל לשים יד כזה מעל המטה ומתחיל ללחוש באביס על כל מיני מילים שנשמעות מפחיד. שנייה, אילן, מה אמרת? קיירו, אתה מודע לזה שיונטאי כנראה קיללה אותך באביסה אל קודם, נכון? היא לא קיללה אותי באביסה, לא, הוא היה עובד. לא הבנתי את השפה. אירן? מה? אם הוא יודע אביסה, הוא הבין את מה שיונטאי קיללה אותם בהתחלה? אוקיי. יופי, אז... שיר תעשה שילוב של סלסטיאל קומון עם אנדר קומון בטקס כללה שלה. אתה שומע בדרקונית, את מפגרת מכיוון של מידניי. אני חושב ש... אני חושב שפשוט היא אומרת למידנייט כנראה שעדיין יותר חכמה ממך בדרקונית, ואז אומרת לקיירו לא, אני לא חושבת שאימא שלך הכינה סלט ארנבות בביסל. כן, תיארתי לך. יש סיכוי שזה לפחות יפיל אחד מהם, אירן. לא, אבל אימא אמרה את זה בקול. בסדר, בסדר, שיר ממשיכה בשלה. היא לפחות תשכנע את האלף שיש לה בקללה. היא משכנעת את עצמה, שימאתי לה למקללה. שיר, תגלגלי וויזדום סייב על עצמך. לא, היא כבר אינסייט על עצמה. אינסייט על עצמך. הנה, בוא נעשה לה את הדיספשן שלה נגד האינסייט שלה. טוב, אילה. טוב, אני מתחיל להשתעמם כאן, חבר'ה. היא, בינתיים ככה, אתם רואים ככה את זירק מנסה עם איזשהו אבן חדה לפתוח את המנעול סביב הידיים שלו. למישהו מכם יש משהו יותר טוב מזה? טוב, אני מגיע אליו ואני עם טולפיק ואני אומר תביא לי את זה, נו. ומנסה לפרוץ את זה פשוט. בחורה חמודה, את עדיין לא הוכחת לנו שאת שימושית. למה שלא נהרוג אותך וזהו? מה שעשיתי לצו שלכם לא היה שימושי? לא, אני יכולה לעשות את זה בכל יום ובכל הלילה. אוקיי, גם אני. האם 12 פותח את המנעול? כן, זה מספיק טוב. ופשוט ככה, לילת את זה, הוא ככה, סוף סוף, אני פה כבר כמה שעות, איזה... אוקיי, אז הצבל קסטר, שזה כבר ידענו, השאלה כמה טובעת בזה, כי כולנו קוסמים, אז כאילו... קוסמים בצורה מסוימת. I'm decent. יש לי שאלה אלייך. אבל אם תביאו לי חרב, אולי אני יכול לתת שימושי. רואי שהיא מסתכלת בעניין על שתי החרבות המעוקלות של מידנייט. את יכולה לעשות את הקסם הזה שוב? עכשיו? למה? תעשי את זה, אני רוצה לדעת אם יש לך את הקפסיטי לזה. יש. טוב. בשביל מה שתסתום תבוא זה באיזה זה, אם אנחנו רוצים באמת... אני חושב לדבר הבא, אני חושב לדבר הבא. אנחנו תמיד, תמיד עושים את הטעות הזאת של לזהות את הדרך הכי קשה לעשות משהו ואז להתחיל לעשות אותו. אני לא חושב שזה טעות, אני חושב שזה... תודה. זה
מטורד, זה לא פשוט, אנחנו הולכים לשם ברצון ובידע. אנחנו מבינים את זה, אנחנו עושים את זה בכוונה. אוקיי, יש לי הצעה חלופית. נו. מה אם אנחנו מצליחים להביא לסיטואציה שבה אנחנו מגיעים אל הנהגה, עושים לה סג'סטיון או משהו כזה כדי... מי מחזיק בבקשה במטה הקסמים? אף אחד. אני שואל אותם. הנהגות, לא? הנהגות מחזיקות בזה. כן, הנהגות. הנהגות. כולם יחד מחזיקים? מי המחזיק? לא יודעת אחת מהן. אוקיי, אם תעמדי ממול, תזהי מי זה? כן, כנראה שזאת שמחזיקה את המטה בזנב שלה. אוקיי. זה פריק חשוב. אז סג'סטשן על מחזיקת המטה, תעזבי אותו. צל עם הייסט נכנס, לוקח את המטה, ואז אנחנו פשוט הולכים. כי בעוד 24 שעות הם לא יוכלו להחזיק את כל אוכלוסיית העבדים שלהם. היא מסתכלת לך על המבט של כזה, של אתה באמת כדי לקח טיפש, ואז היא אומרת, אני לא מצפה שזה יעבוד. מידנייט עונה לך, גם אני לא מצפה שזה יעבוד. רגל, אבל אם צל רץ לשם, גם בלתי נראה, גם העיר, והם יצליחו לתפוס אותו? אני מסוגלת להטיל לחשים מסוימים, אבל אני לא מצפה שהדברים שאני מסוגלת לעשות ישפיעו על נגה. חוץ מזה... נגה יכול לראות invisible stuff? מה? נגה יכולה לראות invisible stuff? לא יודעת. אוקיי. אני מנסה להיזכר בידע שלי על נגו? גלגל... היסטורים? בוא נראה... בוא נראה לגבי הנגה. האם נגה זה משהו שקשור לפליינס? לא. לא. אוקיי. גלגל נייצ'ר או ארקנה? אני אגלגל ארקנה. וחיסרון. אפשר גם לגלגל ארקנה, ג'סטרן? אני יודע משהו? כן. אוקיי, גם בחיסרון אני מניח? כן. סגור. שינוי כל כך יפה. מה השאלה בדיוק? האם נגה יכולה לראות דברים בלתי נראים? לא נראה לך. זה יצור, נגה היא מפלצת, ולרוב מפלצת קסומה, אבל מבחינת היכולות הטבעיות שלך, לא נראה לך שהיא פשוט מסוגלת לראות דברים בלתי נראים. לפי מה שאני זוכר, נגה לא יכולה לראות דברים בלתי נראים. האם לנגה, מידנייט שואלת את קיירו, האם לנגה יש עמידות טבעית לכדור אש? אני לא חושב ככה. לפי דעתך, כל מה שלא מגיע מאיזושהי שכבה של הגיהנום, או מ-Elemental Plane of Fire במקור, לא עמיד לאש. האם יש לה עמידות לקרינה קדושה? גם, זה כנראה דרוש שזה יהיה איזשהו שד או על מת או משהו כזה, לא מפלחת. חבר'ה, בואו נעשה את הדבר הבא, אוקיי? להיות וקיירו טוען שכל פעם שיש לנו תוכנית מגניבה היא לא פועלת, let's wing it! אני גם בעד, אני אגיד לך את האמת, אני מאוד משתעמם כאן, יש כאן שניים שמן הסתם אנחנו כנראה לא נעשה איתם שום דבר, ואז או שהם יעשו את הטעות, אני מסתכל עליהם והם ינסו לבגוד בנו ואז הם ימותו כמובן כמו כל השאר, או שהם יעזרו לנו ואז זה בסדר, בכל מקרה אני לא פוחד מאף אחד מהם ומבחינתי אפשר לשחרר את שניהם, כאילו אני לא מבין למה אנחנו אפילו מתעכבים כאן על הדבר הזה. זירק לא יודע מה אתם אומרים, כי אתם מדברים טלפתית, אבל הוא קולט את האנרגיה, הוא קולט את האנרגיה ואת השפת גוף, ואומר, או, יופי, מצוין, אני יכול אולי תביאו לי את החרבות של כנראה בן דוד שלי שהרגתם ולפחות נטפל בזה? אגב, את זה אני אמרתי שהם ישמעו, לא אמרתי זה מוחי. אמרתי את זה לכולם, או שבואו משחרר אותם. מה? אני אומר לו... יש לי רק עוד בקשה אחת לפני שאנחנו זזים הלאה. ראו פויזן, אני רוצה את המתכון. זה מתכון שמור. נכון. זאת אומרת, אני מקבל את הנשקים, אני לא יודע איך מכינים אותו, אני לא מומחה לריאלים. איפה מכינים אותו? מידנייט ניגשת לבחורה, משחררת אותה מהקיר, משחררת אותה מהחבלים. צל, אני מזכיר לך שעדיין אני יכול לדאוג לך קצת לרע. היא קמה ומתנערת מהחבלים ומהשרשרות, כאילו זה היה אלבון.
ו... מידנד שולפת את השני סימיטרים ומגישה לה אותו. היא בדיוק קצת לשאול, יש לך אולי עוד? אוקיי! ואז ל... לא יודע... צל יחזיר, ילך ויביא את החרבות של הבן דוד. ואז היא מסתכלת עליה מגובה של 60 פיט למעלה, ועושה לה מיהו? מה? מיהו, היא עושה. טוב. כן. שיר מריבה אחד מהמגנים שלה, אחד מכם רוצה מגן? אני חושב ששניהם ככה מסתכלים עליך במבט של לא ממש הסגנון שלי. אוקיי. טוב, יאללה, אז עשינו מנוחה קצרה. כן. יאללה, בואו נמשיך. Let them lead the way. אם אתם עושים את המנוחה הקצרה המלאה, זאת אומרת את השעה, אז באחד ה... בערך רבע שעה פנימה, אתם רואים ככה, אולי אתם שמים לב לראש כזה, גם של איזו אישה מסתכלת לכם על הפינה, ואז חוזרת. ועוקץ שעומד על המשמר רואה שהבחורה שהתעסקה עם הדברים האלכימיים כבר לא נמצאת שם. אוקיי, אני גם מודיע לכם על זה, כן, על מה שעוקץ רואה ורע. רגע, אברוס. כן. קיר בקרינה? מה? קיר בקרינה? אני מוכן, אני מוכן. נייצר את הגלים הקטנים? או... מידנייט טלפתית שואלת, איפה האלכימיה קיט? אז תבואי אחריי, ואני מתחיל ללכת לכאן. צל מוריד את כובע הקוסמים שלו, וסליחה, אבל החבר'ה האלה אמורים ללכת לפנינו, בבקשה, תודה רבה. אני לא צריך מגנים אנושיים. הם די הולכים אחריכם, אלא אם כן מישהו מתעקש לדחוף אותם קדימה. לא, אתם צריכים להראות לי את הדרך, בבקשה. אני אומר את זה מאוד נחמד, כן, בבקשה. באיזה שפה אתה אומר את זה? אלפית, קומון. תבחר. אלפית. אז פשוט ככה מסביע, זה כאן בהמשך. פשוט... בבקשה. הוא כזה, אוקיי, פיין. אל תדאגו, אנחנו חבר'ה טובים ואנחנו לא נוריד אתכם מהר. אלא אם כן תבגדו בנו ואז אתם מתים יותר מהר משאני יכול להגיד אלדד בלס. שנייה, חבר'ה. כן, אזור. אני ליטרלי כחתול עובר על השולחן ובודק מה יש שם. זה שולחן עץ, המערה היא מאוד לחה בגובה של הספית. והוא מכוסה בהמון המון רכיבים אלכימיים, ואני מניח שאולי באמת מידנט יכולה להבין מה הולך שם לגמרי. יש פה שווה ערך של אלכימי סופלייז. אני בינתיים שולח תוקץ קצת קדימה. מה? מה יש שם אותם? שווה ערך לאלכימי סופלייז. אם מידנט תאסף את כל מה שיש פה, יש לאלכימי סופלייז. מידנט אוספת את מה שמעניין, ואז מתחילה עם הכוס. יותר לשפה, אוי נפל! חתום קלאסי. אני מתאים שולח את עוקץ לכאן, שהוא יסתכל גם לכאן וגם בכיוון השני, יראה אם הוא רואה דברים. אילם תוסיף... איך פתאום? אוקיי, עוקץ יוצא החוצה מהמערה, הוא מדווח לך שהמנהרה הצרה נפתחת להיכל מאוד גדול, שגם מכיל ביצה. והוא רואה עוד כאלו אנשים כמו האישה שאיתכם ומשהו שנראה כמו גמד נמוך ואפור. אוקיי, מדווח לקבוצה, תתכוננו, ואני מסמן לשניים שאיתנו הסוג של שבויים סלש חברים חדשים להתקדם, ואני הולך אחריהם. אוקיי. זה שלא צריך מגנים. לא, אבל אני לא רוצה רק שתברחו. אל lagging behind and stealthing. שיר? אני מעדכן את העבור. כן, רגע, אני מגלגל סטלף. אוקיי, חכו רגע ותסיימו את החנות שלכם. וואו. אוקיי. כולכם מתגנבים, אז בבקשה לכולכם לגלגל סטלף.
אני כרגע על שוברן? לא, אתה גגלת פה. אני על 22. אוקיי. ערן, שיר משאירה פה את מלודי מאחור לדווח לה אם משהו מגיע מהחלקים האלה של המערה. אוקיי. מי נכנס ראשון? מידנייט פשוט ניגשת עם הזנב מורם מרכז החדר דוח לגבונם בצורת חתול. אז היא נכנסת פנימה ומה שהיא רואה זה את היואנטי האלו עומדים שם עם הדורגר שאתם כבר מכירים ומעבר לפינה דבר שאני רואה שם שזה זה חיכה גדול ויש פה צוק של איזה 20 פיט מעל המשך הביצה מה שפה נראה כמו שני ספסלים מאבן ועוד אזור שמוביל פה לאיזושהי גומחה קטנה ובתוך הגומחה באמת רואה משהו שנראה כמו פרצוף סוג של באמצע בין נחש לבן אדם אבל מה שיוצא ממנו זה פשוט הכנפיים האלו של קינג קוברה וכל השאר פחות מוצטע מאחורי הקיר ואתה רואה שהדבר הזה התכוון להגיד משהו ברוב רושם אבל הוא נתקע ככל שהוא רואה את החתול זה חתול דפק? יש לי זמן להגיב או... כן מידנייט ניגשת אליהם בין הרגליים של היונטאי ופשוט מתקרקרת כמו חתול בין ה... אז פשוט, אז כן, אתה שומע קול מאוד כזה high-pitched והיסי, כזה אומר, תעשו איתם כמו שעושים עם כולם. ואז היונדאי של לידך פשוט באה להרים אותך. אוקיי. ואז היא לא... היא מרימה אותי פיזית? כן. היא לקחת לך פה לקצה הצוק? אם היא באה לזרוק אותי מקצה הצוק, יהיה לה פתאום די מאוד מאוד כבד. אוקיי, כי הרי היא צריכה להחזיק אותי מקדימה, נכון? ככה בן אדם מרים חתול. כן. ואז אנקילוזאו, כי בוא נעשה את זה. אוקיי, גלגלו אינישטיב. אל תגלגלו אינישטיב. אנחנו נעשה את זה בשבוע הבא. לפחות הגענו על הנגות היום. And we will destroy them. We'll תורי שכבר השתמשתי בסלוט בשביל הדארק אורס מלפני שנכנסנו. אוקיי. מגניב. הנגו זה מעניין, ואני מאוד מצפה שתגיעו כבר לסוף הקומה הזאת, כי יש שם דברים מאוד מעניינים בסוף. מעניין. טוב, אז זהו איתנו להיום. האם מידנייט ראתה מישהו מחזיק מטה? לא. לא מהזווית, לא. לא. אז זה איתנו להיום, אנחנו נסיים לשידור פה. תודה למי שצפה, תודה למי שצפה מאוד מאוחר. Stay good and have fun.